לא חודאות, תרגישו חופשי בינתיים להגיד מה קרה בפרקים הקודמים. כן, כל אחד. בפרקים הקודמים הכרנו את דמדו. דמדו הוא וורלוק, שהפטרון שלו והפמיליאר שלו It's the same one! יו! וגם דמדו is in love, but his love, well, is keeping the relationship a secret and it is breaking דמדו's heart. And also there is, יש משהו לגבי השם של דמדו, אבל אנחנו נקפוץ על כל החלק הזה לעכשיו. את זה הקבוצה גילתה. אבל יש פעמים שהקבוצה עוד לא גילתה. כי דמדו is a mystery. אוקיי, אבל מה עשינו הפעם הקודמת? קיבלנו את המשימה שלנו. זה כן, קיבלנו את המשימה לעצור או לחסן? גילינו שלבלק סטאף יש משהו עצוב בעיניים. יש משהו עצוב בעיניים. ואז הגענו לקומה השלישית. שם גילינו שיש יצורים מטונפים ששופטים את אנשי פורס גריי. והחלטנו לעשות להם את זה חזרה. נכון, נכון. ואז שנכנסנו לעיר, השומרים של העיר. יש הד נוראי. שחר, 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 שחר. שחר, אתה חלשה. שלום. גם נעלמת בכל מקרה. לא עושה דיברה עם השומרים, גילתה הדברים. למרות שכולם שמעו, איראן בבקשה, מה הם שמעו מהשומרים של העיר? מהשומרים של העיר? השלדי, הקולגלות המוח. זה שמרחק. הם אמרו הרבה דברים, למה את מתכוון? לא, אבל הצליל. כן, אבל גילינו שהם חבר ממש נחמדים, כאילו השומרים שלהם. ממש לא תוקים, זה מדהים כאילו, איך אתם להם שם? אלה השומרים הכי מתורבתים שקיימים. כן, אני חייב לציין, זה השומרים הכי מתורבתים, וה... gather information הכי מוצלח שאי פעם ראיתי משומרים כלשהם במשחק חי. זהו, שאם לא הבנתם, הם לא השומרים. כל אחד מהם חושב שהעיר שלו, וכל עוד אתם לא עושים צרות בעיר שלהם, אז בסדר? אתה יודע מה היו לעשות? גילינו גם שלוסה בחובות מטורפים. לוסה, אחר כך לוסה נכנסה וצפה לחבורה את זה שהיא בחובות של 30 אלף גולד. וקיבלה איזה אינספיריישן. אני חייב לומר שהיות וכל אחד מהגולגולות האלה השומרים אומר העיר הזאת שלי, אני עדיין בטוח שמאחורי הקלעים של הגולגולות האלה יש בן אדם אחד שרואה דרך כל אותם הגולגולות. לא, לא. בשביל לבדוק את התיאוריה הזאת אנחנו צריכים להגיע למצב שיש שני גולגולות ואז להגיד, הוא אמר שהעיר שלו ולראות מה קורה. זה מעניין. בכל מקרה מצאנו... צריך לגלגל שתיים בקוביה ושיהיו שתי גולגלות. כן. מינימום של שתיים, אתה יכול גם יותר. כן. אבל הוא אמר שזה שלו. אז מצאנו יצורים מגעילים ומטולפים שחשבנו שהם אלה ששחטו בפורס גריי, וגילינו שיש להם לבלבים קטנים בראש שקפצו עלינו וניסו לתקוף אותנו. המשכנו אחרי זה במערה, עד שראינו גוש גדול מת מרחף עם שקי רעל. והחלטנו להיפטר מזה בדרך. כן, נלחמנו בו באומץ, והחלטנו להיפטר, ואז אמרנו, טוב, מה עושים? ולא ממשיכים, כי אין לנו מה לעשות חוץ מזה. כולם יודעים שהדרך הטובה ביותר לנווט היא פשוט ללכת ישר. נכון. מי אמר את זה? אני חולק על התיאוריה הזאת. וכך הגענו עד הלום. קרי דונג'ן מיוזיק? תודה. הנה, קרי דונג'ן מיוזיק. אוקיי, אז אנחנו עצרנו אחרי החדר עם ה... רגע, אני צריך להחזיר את הדמות של שחר. כן, אבל אירן, תתחיל לטעון לנו את המפה, כי לוקח זמן למפה להתעל.
באמת? היא לא כזאת מסובכת? לא, זה עדיין לוקח זמן. זה עדיין דינדי ביון, רול 20. אני חושב רול 20 באומס. רול 20 לא בנוי לקורונה. שאלה, באמת מעניין למה זה זה. כי למען האמת, אם אתה חושב על זה, אז רול 20 היא פלטפורמה שכנראה היא בשימוש של מיליוני אנשים, ומתחזקים אותה צוות של 20 איש, אולי חצי מהם באמת מתכנתים ועוסקים במה שקורה טכנית, וכולם עובדים רימוט, בכל מקרה, אז אולי ככה זה נוח להם. וכנראה ש... דב אופס טוב אחד, זהו. אחד, אוקיי? ושרתים טובים, שיש מאיפה להשיג, ואתה מרים את הכל בקלות. כנראה שזה מה שחסר להם, כי... אם בא לכם, אפשר לנסות את הדיינמיק לייטינג החדש פה, זאת לא מפה גדולה כמו בדרך כלל במבוך שזה, של... נו. לא, למען האמת? לא, למען האמת, היא כן גדולה. Don't fix what isn't broken. לא, אתה צודק, היא יותר גדולה מסליזון סוואמפ, המפה הזאת. ערן, ג'ני קורדת את אחד הטנטקל של הזומבים ולוקחת את הדריטה. אוקיי. לא צריך לפתוח שום כספת כרגע, אתה יודע? כל הדמויות שלך עושות את זה, אתה יודע? יואן, היית צריך לפתוח את העין, לעבוד בפנים ולומר Beauty in the Eye of the Beholder. לא, אני לא... אוי, רגע, אתה מזכיר לי שאני צריך לפתוח את זה של הקללות שלי. גם חשוב, בואו אני אזכיר לכם איפה הלכתם אחרי הביהולדר החצי מת. דרך אגב, לגבי, אמרתם משהו לגבי קריטי ו-Undead Fortitude. זה לזומבים בעיקר. אתה צודק, קריטיקל היט מבטל לזה. אוקיי. אז סיימתם עם הביהולדר זומבי ואמרתם, היי, יש פה דלת, בואו נראה מה שמאחורי הדלת. מאחורי הדלת היה עוד מסדרון. ומאחורי הדלת בסוף המסדרון הזה יש עוד מסדרון שקובי יכול לראות כרגע, שנפתח למה שנראה כמו צייה קטנה פה, וממשיך לדלתות כפולות בקצה שלו למטה. הכל פה מואר באור קסום. חכה שנייה לפני שאתה מתקדם. והקירות פה מכוסות בעיניים, הקירות מכוסים בעיניים מכל מיני צורות, כל מיני סוגים, כל מיני גדלים וצבעים, וחלקם הכל עשו מאבן, אבל חלקם ככה עם עין פתוחה, ככה נפתחת, ככה מסתכלת לעזור, ואז נסגרת, ככה עין שנייה נפתחת, מסתכלת ונסגרת, וזהו, פשוט ככה, זה קצת נראה... שזה מערכת... זה נראה מוזר, אבל זה מרגיש כאילו מישהו מסתכל עליך. אני פונה לעיניים, מסתכל של... זומבים גיוסים חדשים? מצמצו פעם אחת אם כן פעמיים אם לא? אני מרגיש שזה מערכת הבטחה. אני עם עיניים עצובות מסתכל על הינשוף ומלווה את קובי, תוך כדי שהינשוף עושה מין... הנדפלם על השטות שקובי אמר עכשיו. שזה מתחיל... יש חשד. לי יש מחשבה. בוא נגיד לרגע, תדמיינו את עצמכם, אתם עכשיו מלכים, אוקיי? יש לכם ארמון. בארמון הזה כל כמה זמן יגיעו אנשים to petition for shit, אוקיי? אתם לא רוצים שאנשים שבאים לעשות petition הולכים, ילכו להסתובב לכם בארמון, ולכן יהיה את הכניסה לארמון, מסדרון מאוד מאוד נוח, ישר אל המיין הול איפה שהם יעשו לכם פטישן, וכל שאר הארמון שלכם, הגישה אליו תהיה קצת יותר מסובכת מכל מיני צדדים, וזה מה שאני מנסה לומר זה, המקום שבו אתם תבלו רוב הזמן שלכם, יהיה בקו ישיר ומאוד מאוד נוח מהכניסה לארמון. מה שאני מנסה לומר זה שאם אנחנו מחפשים את הארמון של זנתר, okay, אז נראה לי שללכת בקו ישר עלול להוביל אותנו ישר אליו. זה קצת מפחיד אותי. זהו, זה הטיעון שלי. המטרה שלנו זה למצוא את זנתר. כלומר,
אנחנו צריכים לטפל בזנתרים. זה לא בהכרח אומר לפגוש את הזנתר, אוקיי? זה לא אותו הדבר. כאילו, תחשוב על זה ככה. במקרה המסוים הזה הייתי מעדיף לקרות לנחש את הידיים ואת הרגליים ולא להתקרב אל הראש. כל המטאפורות של נחשים, אני חייבת לחלוק עליך על זה. מידיעתי הקרובה מאוד עם נחשים, אין להם לא ידיים ולא רגליים, אז זה לא חייבי. חוץ מזה, אין לי מושג מי זה זנתר, אבל אם הוא מחזיק זומבי שביהולדר, הוא צריך להיות מרושע. לא משהו, אולי... יואל? אולי יש עוד החביב. שג'ני תגלגל... ארקנה. ג'ני לא אוהבת לגלגל כלום. תגלגל את זה ברול 20, לא ב-D&D Beyond. Not bad. אז אני חושב שג'ני אולי מכירה את הסיפורים על איך ביהולדרים חדשים נוצרים. מה שבדרך כלל קורה זה ש... ביהולדרים או זומבי ביהולדרים? ביהולדרים. מה שבדרך כלל קורה זה שביהולדר חולם והמוח המוזר הלא חום, לא בדיוק מהמישור החומרי שלו פשוט מסוגל לדמיין דברים into existence. והחלומות שלו לפעמים מובילים לכך שפשוט מתגשם לו ביהולדר חדש. מה שאז בדרך כלל קורה זה שהם נלחמים מי הביהולדר היותר טוב, כי כל אחד חושב שהוא הכי טוב, ואז אחד מהם צודק ואחד מהם מת. אני מעדיף את השיר. אני מסתכלת על כולם, מסתכלת על הביהולדר, מסתכלת על כולם. אני בתור בר, תראה, ביהולדרים הם יצור מוזר, מסתכלת על הזומבי, ואם אני הייתי בורא את הביהולדרים כאל, יש להם איזה מערכת בקרת אוכלוסייה די מעניינת, כי מורגים אחד את השני בשנייה שהם יוצרים את הבא בתור. הרבה פעמים זה כאילו לחמש קילומטר. לפעמים קורה שביהולדר יוצר ביהולדר אחר, ואז הקרב נגמר באיזשהו טקו, או שאחד מהם בורח, ואז יש באמת יצירת אוכלוסין חדשה. Just saying, קיים הסיכוי שהביהולדר יברא בטווח מסוים, ואז הם לא ייפגשו. גם יכול להיות. ואז יש לך עוד ביהולדר. אבל מה שזה בעצם אומר, זה ש... כל ביהולדר שאתה מוצא, אתה צריך להתחיל לחפש בטווח של החמש קילומטר ואתה תמצא עוד אחד, ואז אתה צריך לחפש שוב, ובאיזשהו שלב אתה תגיע לביהולדר מקור. דמדו, תקשיב. מי שלא יהיה זנתר, הוא הצליח או להרוג ביהולדר, או לזכור ביהולדר אחר שהוא התרבה ויצר זומבי של ביהולדר אחר. כי זה technically off game, we don't know it's a beholder, so... שזנתר הוא beholder. אז אני מאמינה שזנתר שכר beholder. אני פשוט התרבה לו beholder אחד. אני רוצה להעלות שוב את האופציה שהצעתי, בואו נהרוג את כולם חוץ מזנתר, שהוא יותר חזק מביהולדר, ומהביהולדרים שלו, אוקיי? נהרוג כל מי שהוא לא זנתר וביהולדר. ג'ני פוינק דד ביהולדר ואומרת אין לי בעיה להרוג את כל מה שנמצא פה, אבל נראה לי שמישהו הקדים אותנו תוך כדי שהוא פוינקים בזומבי. לא עושה מייג' הנד וכאילו מוגרמת לפה להיפתח, אומי גאד, הוא חי, הוא חי! טוב, אז חברים ש... אז שנמשיך... אנדו משתתח, טניה צוחקת עליו. וג'ני דופקת על ריץ' בלאס בדבר הזה, עוד מנסה כי הוא בעצם לא חי, אז היא לא יכולה לעשות את זה. אז חברים, אז במקום שנמשיך בקו הישר, בואו נצטרף למקומות האחרים, כמו שדמדו אמר, ונתקים במקום שוברים שלו. דווקא איפה שהצבעת עכשיו, זה הקו הישר. למה אני מבורות?
יש את המקום מאחורה שאנחנו יודעים שיש שם. אני אגלה לך משהו, בחדר השני זה ממשיך באותו קו. לשם. טוב, אז בואו. אחרי הפרסות שנאמין אותם. אני מנסה להתגנב לאורך הקיר, למרות שיש אור. להצמד. טוב, יאללה, אז בואו נתקדם. לוסה עושה פרחים קטנים על האוזניים של המיד. יש לי הצעה. הוא מחכה פה לעשות להם בוק של עוברים. רגע, אנחנו חושבים שזה מערכת אבטחה ואנחנו רוצים לטפל בה? לא רוצים. קובי עומד מול דלת למשהו, אולי חדר אחר? בסדר, הוא מחכה לחברים שלו, הוא מסתתר שם לעשות להם בו. אוקיי. סורי שאני קצת איתי, משום האתר איתי לי במיוחד. כן, גם לי. כן, לכולנו. כאילו, אני מזיז את הדמות ומחכה. כן. ואז הוא מעלה את הוויו, ואז אני מזיז את הדמות שוב ומחכה. יכול להיות ששארתי פה את ה-Advanced Fog of War, תן לי, נראה, אני יכול לחבר אותו. אני חושב שכן. כן. חשבתי שיהיה נחמד, אבל לא משנה. חייב לומר שזה פועל לי די נורמלי. אוקיי, אני אכבד את ה-Advanced Fog of War. הוא לא מהיר, אבל זה יותר... לא, זה מעצבן, זה מעצבן. כן. אוקיי. אוקיי, אז... יותר עקיר, קנטאור. כשרומש יעבור מכאן, קובי יצא. אתה צריך לעבוד על ההפחדות שלך. כן, כן. הוא פותח לאט לאט ובשירות בדלת. טוב, רגע. רק כדי להציץ ולבקליק ברד. בשקט ובסודיות. חריץ. הדלת נפתחת! אני לא מאמין ב... אתה רואה, יש גם פה שני מין לפידים כאלו עם אור מנסס בפנים, ואתה רואה גרם הדרגות שפה תולה למעלה. אוקיי, הוא סוגר את הדלת, הוא אומר, דלת למעלה. טוב, בואו נמשיך. בואו נמשיך. אז זה אומר שהוא טיפול השני. אז דרון הזה נוח מדי. תבדוק מלכודות, קובי, תבדוק מלכודות. הוא אמר, דיברתי כבר רע, הוא בודק מלכודות שהוא הולך, לא סתם להתקדם לאט. גלגל פרספשן. לא טיפ טולס? לא, פרספשן. סבבה. איפשהו דרואיד חפר את דרכו למעלה ופגע בים, והמקום מתחיל להתמלות במים. כשקובי פה, הוא יכול לראות בזמן שרומש דוהר קדימה, שיש משהו שנראה כמו טנטקל שבקושי נראה, זאת אומרת, אני חושב שאנחנו רואים את זה מנקודת מה של קובי, ואז כזה הוא רואה איזשהו פליקר באוויר מעל הדלת, ואז הוא מנקודת עושה... ומשהו נראה כמו טנטקל חצי שקוף מתמקד לך בראייה, שאתה רואה כאילו משהו יוצא מהתקרה עם עין ומסתכל ככה על כל מי שמגיע ליד הדלת ועל כל מי שמגיע, ואז כזה, אתה חושב לך, זה מוזר, ואז מסתכל פה על הקיר ליד, מימין, ואתה רואה שמשהו באבנים שם לא מסתדר לך בדיוק הסדר. הוא אומר, הוא מציג את עצמך על העין שמסתכלת עליך והוא הולך לבדוק על הקיר. אמרת מימינו, כן? כן. אני מסתכל, אני רואה עין? גלגל פרספשן. אוקיי, נהדר. רגע, אנחנו יודעים ש... אוקיי. איזה עין? רומש, די! מעל רומש, תציג את עצמך על העין, רומש, והוא בדקים. למה אנחנו שולחים את רומש? כן, כשאתה קולט את קובי מסתכל, אתה מסתכל למעלה, וכן, אתה רואה משהו שנראה כמו מחוש כמו של הביהולדר עם עין בקצה ככה, מסתכל עליך, מסתכל על המסדרון, מסתכל על כולם. הצג את עצמך, תכף ומיד יצור שבלולי. גלגל ארקנה. אוקיי. אני לא רוצה לקחת אותנו מעבר ל-PG-13, אבל אתה, יש לך משהו שמסתיר את האיברים שלך בטורקנדו? יש לי שריון, אני לובש שריון כבד. על כל הסוס? על כל, ברור, צריך להגיד על כל החלקים.
כי אם לא ג'ני הייתה אומרת לך שלא רק עין היא טנטיקולית, אבל anyway, רומא שמנסה ככה להפציר במחוש שגלה אותו, ופשוט ככה אתם רואים אותו ככה עומד ומתפאר מול המחוש הזה ושום דבר לא קורה. טוב, אולי אני אסתכל רגע על המחוש הזה, רק לכם, אתה לא ראית שום דבר מסוכן, נכון קובי? לא, לא, ראיתי, הוא מצביע על הקיר שהוא עובד לאדום ותופח על האבנים, אבל לא בסדר, רציתי לבדוק את זה, אבל תסיימו עם המחוש קודם. אוקיי, אז לא סתם מתקרבת ומנסה לבחון את המחוש. גלגל הרקנה. כבר די הראו לכם את זה. That's a scrying sensor. אתה יודע בדיוק איך זה עובד, אתה צריך שאני אסביר לך, אני אסביר, אבל that's a scrying sensor, אבל אתה אין לך מושג מאיפה הוא, מי זה, מה זה, כמה זה. טוב. אין לי גם דרך לתקשר, יש לי, אני יודע איזה שפות אתם יודעים רגע, אני מנסה לפנות בגמדית. מישהו פה מבין בגמדית. אלפית. אוקיי, אני יכול להבין אלפית, קומן, גובלין, ובמקרה והמינוטאור שלנו רוצה לדבר, אז אני אוכל להבין אותו. אוקיי. פרמורדיאל. אנדר קומן? כתבתי. כן, אתה לא מבין כלום. אביסל. אביסל. אתה יודע אביסל? אני יודע אביסל משום מה. אוקיי. למה קטע הוא יודע אביסל? טוב. כי שמו הוא רומא שקיירו. היא אומרת באלפית, היא אומרת באלפית, היא אומרת... אז היא אומרת באלפית, זה סנסור. אתה מבין אותה, אבל אני לא יכולים לתקשר את זה לשאר הקבוצה. טניה תעשה סבב לתקשר את זה לאנשים, אבל במקום לתקשר את זה, כי היא לא מקשיבה לי בשיט, היא תגלה לכל אחד לחוד איזשהו פרט קטן עליי שאני לא רוצה שאף אחד ידע. אוקיי, אנחנו נמציא משהו, חד משמעית, כן. אז היא אומרת לכם, אז מה עושים? How even you want the secret to be? רגע. Enjoy. זה עובד על מקום או... הסנסורינג, הסקריינג אי הזאת. What? שוב? סקריינג אי יכול לעבוד או מקום או בן אדם, נכון? זה נראה לך ממוקם, ממקום ספציפי, זה נראה לך סוג של פיצ'ר קבוע. אז אני אומר, בואו חבר'ה, בואו נתרחק שנייה, בואו איתי רגע, אני רוצה לדבר איתכם על משהו. בואו, בואו חבר'ה, בואו. את לא רוצה להציג לנו את למה אנחנו מצטרפים אליו? לא שאתה. זה עין. אם העין מסתכלת, יכול להיות... כולם יודעים שלקירות יש אוזניים, תציגי את עצמך לעין. אנחנו עובדים פה. אנשים. אנחנו רק רוצים לדבר על משהו ו... כן. דנדו, אתה שומע... שנייה ואז. דנדו, אתה שומע, ג'ני שואלת את האפייה. עד גיל 4? באמת? כן. הוא תופס את הראש. אוו גאד. אוו גאד. יכלתי לקחת את זה למקום אחר, אבל החלטתי שזה בסדר. וקובי. קובי תופח כזה על הירט של דמדו, כי קובי הוא שמאל, הוא אומר לו, אל תדאג, אני... יש לי רופא שיכול לטפל בפריקה שם. אוו גאד, אוו גאד, קניה, אוו גאד. חברים, אנחנו צריכים להתרכז במשימה למרות כל המידע המזעזע שקיבלנו על ידידינו כאן. אני שולב נורן. לא קיבלתי מידע מזעזע? קניה! כן, דבר כבר. נוסע. כן, אז... אוקיי, זה סקריינג. אני חושב שכולנו הנחנו שזה משהו כזה. היא רואה בחושך? אני שולף את הוונד שלי, שאין לי מושג מה יצא פעם, מכוון על האזור של הטנטיקה ליים. לא, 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 זו עושה מתרחקת. לא, לא, לא. ג'ני, ג'ני, אנחנו באנו לפה בתור עובדים חדשים, ללא סייד כסף. היא צריכה לעבוד. בוא נציג את עצמנו למעסיק. החדש כפול הנראה, מלא אחד מהשומרים שלו. אבל פעם שעברה הוא היה כל כך מגניב! אני חושב שטריסטר קדימה זה התשובה הנכונה. רגע, רגע. זה כל מה שאתה חושב. תן לי לדבר. תן לי לדבר. אני אעשה את השיחה.
אני אתן לעצמי מה שעבר לקובי בראש גם, זה אם אני אלחץ על הכפתור הזה פה, על העין הזאת פה, אז אולי אין לנו מקום אחר ללכת אליו. אמרתי, הוא מתחכן לטפל בקיר המוזר אחרי שהוא סיים לדבר עם זה. רגע, לטפל בקיר המוזר ואז לדבר עם הדבר הזה, או... רואה אותנו עכשיו. אולי זה גם שומע, זו... אם הוא יודע לפותח את הקיר, אולי זה משהו שאסור לנו לעשות בתור עובדים חדשים. מה לנסות לבטל את העין אם אתם... אוקיי, ואני מנסה לעשות את זה. איך אתה עושה את זה? עם הוולד. אוקיי. אני 30 פיט ממך. בשנייה שאני רואה את זה. קובי רץ לכאן. אני אגלגל את הוולד לפני התקיפה, עוד תקיפה ואז קובי רץ לכאן. אני חושב שקודם כדי לגלגל מה יוצא לך מהוולד והשאלה אם אתה... ותוודא שאתה במקום הנכון שאתה רוצה להיות בו כשאתה עושה את זה. אני במקום שאני אמור להיות, אחרים זה בעיה שלהם. אוקיי, עשית עצמך איזשהו טייבל של... מה זה אומר? You cast fairy fire on the island. fairy fire. שנייה, אני רוצה לתרגל מכאן לכאן. רגע, fairy fire זה ב-60 פיט מתחיל הקובייה. אז כן, אתה יכול לפגוע בעין. פשוט ככה, אתם רואים ככה, ניצוץ גלגל יוצא מהמטה, אף לכיוון העין, לכיוון הדלת, קצת לפני, פשוט ככה, פוף, וממלא את הכל בניצוצות, ואתם רואים שעכשיו כולם יכולים לראות את הטנטקל הזה, הוא עדיין נראה חצי שקוף, אבל הוא כולו ככה זוהר כמו תחת גלידר. ג'ני, לא רוצה כתב דוד. קר יתרון. הלו, אדם מאחורי העין. באנו פה לחפש עבודה. או שאנחנו מתקנים ואנחנו... To pledge ourselves, אין נראה לי מילה טובה, באמת להישבע אמונים לזנתר, לגול. ולנדר. אתה יודע מה? גלגל פרס... גלגל דספשן אני מניח. אני צריך רגע לשלוף את הנתונים שלהם. רגע, זה רגע האמת. האם הוא מתרגל, מגלגל deception או persuasion? זה גם שאלה טובה. deception. זה אני חייב לומר, אני מאוד אוהב שיש פה פעמיים 11. אני אשמח לחזיר בה. giant ball. שנייה. חסר לי דף דמות, זה מוזר שאין לי. אני אשמח לגולם, פשוט כן אשמח לגולם, לא כי יש סיבה טובה. כן, תראה את עצמי. אוקיי. ג'ני מסתכלת על טניה ועושה ככה. אני אשמח לפרפל וורם פויזן, רק כי אני פשוט רוצה את זה. לא שג'ני אמרה משהו, אבל היא קלטה שאתה לא יודע, אז... קשה. או, טניה, אוי. אתה עושה דספשן או אתה מקבל את זה? אוקיי, אין לי את ה... אתם רואים את דמדו קורא לטניה וגוער בה והיא צוחקת עליו והוא גוער בה והיא צוחקת עליו. אז פשוט... דמדו זה טיפה מסוכן, מה שאתה עושה. תראה, תשמע, אי אפשר להמשיך במערכת יחסים הזאת כמו שהיא, זה לא הולך הדבר הזה. אתה צריכה לשמור אותה הרבה יותר ממושמע ממה שאת מחזיקה אותו כאן. אוקיי, גיגות הדספשן 22, אני צריך את הנתונים האלו ואת זה. אוקיי. ואם אני יכול לקבל חזיר בר, ג'יינט. למה? בג אוף טריקס. אני זורק על קובי את הפלאפי הזה
ומקווה שיהפוך למשהו מעניין ויצא בלוק. איפה אני אמצא עכשיו וואל בור? אתה רוצה שאני אשלח לך? לחפש וישלח? אם אתה מוצא לפניי. יש. אוקיי, אז אני אפסיק לחפש. Which board do you want? The giant one. I'll take the brown one. It looks nice. אגב, בטעות בחרתי אביסל, זה צריך להיות אלוויש. לא, לא, אביסל משעשע יותר. כן, לא, שאני תקנתי את זה עכשיו. רק מודיע לכם. אוקיי, אז אתה כן הבנת שלא, מה אני עושה? מה הגודל של הווילד בור? ג'יינט. לא, מה, לא, סייז. שנייה, אני עושה את זה. למה אני מוצא את זה? כי אני כותב את זה לא נכון, נכון? נכון, זה A ולא E. בור. מידיום. It's a medium thing. It's a medium. לא, לא. Giant בור, large. Giant בור? Giant בור. אוקיי, it's a large thing. מופיע מעל קובי אבל. בומץ. אמץ. היי. רגע, אמרנו זה מציית לחלוטין לפקודות שלך? אוקיי. היי, רדי ונדי. אוקיי, you have a ball. Good. טוב, אין לי שליטה לעבוד, כן. אין לך חמודה. אם אני אוכל לקבל גם את השליטה, אני אשמח. לא סבבה, אבל ללטף אותו. זה כבד! זה אכן כבד. אני לא עשיתי כלום. אין לי מושג אם נתקלתם בחזיר בחייכם האמיתיים, אבל הדבר הזה מסיבי. יש בחיפה כרגע. יש בחיפה תמיד. עכשיו הם פשוט מטיילים לבד. הם תמיד מטיילים לבד. בג'ונגלים בדרום אמריקה. כשראיתי את הווידאוים של החזירי בר מטיילים ככה בחיפה ברחובות, חשבתי, אוקיי, ומה חדש? כן, זה גם משקף פה תגובות. עשיתי מסלול בצפון, היה פשוט חזיר בר, עמדנו לזה באמצע המסלול, ויש לי קירות אבן משני הצדדים. אח שלי פעם אחת התנגש באחד, עם אוטו רציני, החזיר בר כזה קם, התנער ומשיך ללכת, והם היו צריכים גרירה. האמת, פעם אחת שעשינו רכיבות אופניים מסביב לאגמים בראשון לסופרג'אם, יש כזה רבר באזור. מצטפים בלילה, אבל אנחנו פתאום רואים אותם מבין העצים מסתכלים עלינו. ואז אנחנו מעיצים. כן, מוצרט נהג לחשוב ש... בתוך אוהל וחזירי בר הקיפו את האוהל, הרבה חזירי בר. כשאתם תהיה לי מוצרט בחיפה, אז הוא היה חושב, הוא בקלבית היה צועק, I can take him, I can take him! אוקיי, מה עושים? טוב, יש תגובה כלשהי אחרי ששיקרתי את נפשי? לא. יש רק פתרון אחד, להסתער! לא, רומש. רגע רומש וקובי מנסה לפתוח את הזה. קובי ככה ניגש, הוא ככה בודק ככה את הקיר, מנסה, ואז הוא מוצא אחד מהעיניים שעל הקיר, היא דינמית, אז ככה והדלת נפתחת. איזו דלת? זאתי? או, יש פה דלת. כשנכנס למסדרון הזה, אתה רואה, דבר ראשון, יש פה הרבה פסלים, פשוט פסלי אבן מנקדים את המסדרון בערך כל 20, כל כמה פיט, וגם פה הכל מואר לצורך שלנו. כן, רגע, דבר ראשון, הוא אומר את זה בקול חזק מאוד, נראה לי זו הדרך לעובדים החדשים, זה מבחן כדי לדעת שאתם חכמים מספיק לשרת איתו.
וקובי גם יכול לשמוע כל מיני קולות צחקוק מגיעים במורד המסדרון? כן, זה בהחלט מקום מבטיח. בואו נתקדם. נשמע מאוד הגיוני. קובי אחרי רומא שולף בודק מלכודות, זה יקרה ורומא שלא הפעיל אותן בדרך. ג'ני עוברת כל פסל ופסל עושה. רגע, יש כאן מישהו. מה שרומא שרואה זה נום מעמקים, והוא נראה כאילו לבוש בבגדים מאוד מאוד צבעוניים וכובע מטורלל, והוא רוכב על חד אופן, פשוט ככה הלוך וחזור ככה במסדרון ועושה ג'אגלינג עם כדורים. אני חושב שמצאתי את זה בחצר, חבר'ה. לסה, ג'ני, יש פה עוד מופיע כמוכן. אוקיי, ג'ני עוברת כל פסל ופסל עושה מולד ארף וצובעת זקן עם המולד ארף, כי היא יכולה לשנות צבע באבן. זקן, איזה... פשוט משחיתה את הפסלים. ברגע שאתם מתקרבים, הוא ככה מסובב עליכם ואומר, או, שלום. שלום לך, ליצן חצר. אתם חברים חדשים? בטח. או, אז מי אתה? אני הוא פלאטרפוט זיפסוויגל. אני הליצן של זנהר. או, תעשה לנו קסם. אני יכול, אם אתם חדשים פה בגילדה, אני יכול להראות לכם כל מה שקורה פה במבצר של זנהר, אם רק תענו על השאלה הבאה. אוקיי. על החידה הבאה. 42. יא, יא. לא. או, אני טוב בחידות, תנו לי את זה. הוא אומר לכם, מוכנים? מוכנים? מוכן. בטח. טוב, אני אקריא את זה באנגלית. I am contagious, but in slaughter I rest. My refills are free, but my medicine is best. What am I? מחלה, לא? I am contagious. האם זו מחלה? האם זה קורונה? וברגע שאתם צועקים עליו כל מיני תשובות, אני אומר לך, לא, זה לא התשובה הנכונה, התשובה היא צחוק, ולפני שאתם מספיקים להגיב, הוא שולף מהנרתיק שלו. גם בשחיטה צוחקים. הוא שולף מהנרתיק שלו איזשהו פאוץ', תופס בפנים, פשוט כזה עושה כזה, וברגע שהגרגילים ככה פשוט ממלאים את האוויר לפניו, ונופלים, והוא כבר לא נמצא שם. אני פונה לשאר הקבוצה ואומר, השלב שבו אנחנו חושבים יחד ואז עונים, ולא כל אחד זורק תשובה, כן? מכירים את השלב הזה? מומלץ. בואו נתעכב עליו פעם הבאה. אני צריך לומר, הפעם, בניגוד לפעמים קודמות, דמדו אמר משהו חכם, ולא טינה במקומו. טניה? טניה. מוזר, בדרך כלל אני מעולה בחידות. תראו, אני ה-second smartest entity in the room, אז אתם יודעים. מיד אחריי. כן, אבל את רוב הקרדיט הם קובי לפחות נותן לטניה. קובי צודק, רומא שטועה, זהו. בואו נמשיך, אין טעם לבכות על היצן שברח. ג'ני מסתכלת לכיוון רומא וכזה. כנראה היגיון סופי כלשהו. דרך אגב, ג'ני כשהיא עוברת... איך אני מצליחה לטעות אותו? דרך אגב, כשג'ני עוברת ליד הפסלים, ככה מסתכלת עליהם מקרוב, היא יכולה לראות, they are very lifelike. יש פה כמה בני אדם, יש פה גובלינים, דראוד, גמד, בן מחצית, ואפילו טיפלינג. מה מתחבא מאחורי דלת מספר 3? אני עשוי בלצבוע להם זקן או כל מיני דברים אחרים. רגע, אני מצליח לזהות אותו באזור? את מי, מה? את הגמד ש... את ה... זה שנעלם. לא, הוא נעלם. Can I target the statues with Eldritch Blast? כן. אבל שנייה, הוא רוצה לפתוח את הדלת. אוקיי. לא שומע, מישהו שאתה יכול לדבר איתו. אוקיי. אתה פותח את הדלת, ואתה רואה פה מה שנראה כמו סוג של ברקס. יש פה מספר מיטות, והקירות מכוסים בגרפיטי, בכל מיני שפות. במרכז החדר, בשולחן,
עץ גדול, ולידו יש מספר חביות שחר, אבל עליהם יושבים מספר בני אדם, ונראה שכל אחד מהם באיזשהו שלב של שיחות, חלקם מעולפים לחלוטין כבר על השולחן, חלקם עדיין מצליחים להחזיק קצת את השחר שלהם, אבל עדיין לא לגמרי מופסים על עצמם. גמדו אומר, חבר'ה, תעצרו הכל. תעצרו הכל. רגע. רומש, תתרחק מהחדר. לא עושה, תקשי לחדר. ערן, הם בני אנוש אז הם לא גמדים? לא, הם לא גמדים, בני אדם. אוקיי, והם כולם נראים אותו דבר, אני רואה. פחות או יותר. אוקיי, בסדר. שלום לכם, חברים. לא, רומש, בוא, תן לי ידידיה טוב. מה? אני אעשה את השיחה הזאת. היי, ידידיי. מה? זה בדיוק כמו שאני אמרתי, לא יודע מה הם רוצים ממני. היי, ידידיי. אנחנו... שומעים... גזענות. אנחנו מצטרפים חדשים? מצטרפים חדשים ל... הגעתם בדיוק בזמן, יש עכשיו קרב בזירה. יש קרב בזירה? איפה הזירה נמצאת? ככה... זה שאני מדבר איתך פשוט ככה מסתכל סביב החדר, מסתכל עלייך, מסתכל על אחד הקירות, פחות או יותר מצביע די בכיוון הקראי, ואז מחייך לעצמו, מגחך, ונרדם. אוקיי, אני רואה שהם כולם כאילו די מעולפים. כולם ב-some form of intoxicated. זה כנראה מסתיים בזה שמצטרף לזנתר בטעות. ג'ני מסתכלת על לוסה ועושה כזה... אני מזכיר לך, you have limited charges. טוב, אני מניח שנלך לזירה אז, חבר'ה. שנייה רגע, רומא שידידי. אני ניגשת לגמד לא הכי פחות שיקור, אבל זה אחד מהערנים. יש פה פחות או אולי אחד שעדיין לא גמור לחלוטין. אני ניגשת אליו, אתה שומע? לא רוצה ללכלך, אבל מצביעה להכי פחות גמור אחריו. הוא אמר לי שהוא גנב ממך מטבעות. וככה, והוא מסיים את מה שיש לו בכוס, ואז ככה זורק את הכוס על מי שאמרת, הבן אדם אז ככה, תניה תישאר פה לקצת, מה שהיא תעשה זה תלך לקשור לכמה מהם את השרוכים ברגליים. אני בינתיים מוזגת, לוקחת כוס בירה ממי שכבר נפל ומעבירה לזה שעדיין לא נפל את הבירה הלאה. אוקיי, זה ככה, ככה מסתכל למטה ולקח עוד לגימה. נהדר, בוא נדאג שהם כולם יהיו שיכורים, כוס הקלבה והכי חביבות שלה כזה. אני עוזר לך. דואגת שכל הכוסות מלאים. כן. אתם כאילו... קובי ימצא לנסות להתגנב ולחפש בדברים שלהם משהו מעניין. זהו, לא עושה כזה, רצתה לכוון לקובי. אני רק הייתי שמח שלא יישאר אצלם כלי נשק, אז זה מה שדמדו ירצה לעשות? יש פה די הרבה. הוא רק יזיז אותם למקום, יחביר אותם במקום אחר. הוא לא יצטרך לסחוב את זה, הוא רק צריך לדאוג שזה לא יהיה זמין להם כשהם יקום. אוקיי. Okay. גם קובי רוצה לעשות בעיקרון אותו דבר. ולחפש אולי משהו ששווה לקחת על הדרך. אין לנו מישהו שיכול לסחוב מספיק כזה, נכון? אין לנו משהו ש... קראתם יורדים על שיקול דעתו של הקטע, או שכולכם מתעסקים עם אויבים שלא אמורים להיות אויבים, אפשר פשוט להמשיך הלאה. אתם מוצאים עליהם... שהם לא יהיו להיות אויבים בהמשך. אתם מוצאים עליהם 37 פיסות זהב. קובי יסתיר את זה, ואתה רוצה סלייט אוף הנד להסתיר להם את הנשקים הרב? בתוך החדר? נגיע לזה אם זה רלוונטי. הדלת נפתחת פנימה או החוצה? אה...
פנימה. לקח לו זמן לחשוב על מה יגרום לנו להכיר בצרות. לא, ניסיתי לחשוב, ניסיתי לחשוב על מבנה של בניינים ודירות ומה זה הגיוני שהחדר שינה נראה לי פנימה. במקרה באש, כל המשרדים צריכים שהדלתות ייפתחו החוצה בשביל שבמקרה הצורך הדלת לא תיפתח שמישהו עובר במסדרון. אבל זה תקנות של אש היום. וכנראה נכתבו אלפים שבורים של מישהו אחר. יפ, טוב, אוקיי, אז אנחנו באים ו... או, מה זה? יש מנגנון בארץ, נרן? לא. דמדו יגיד בקול ברור לסובבים אותו, אני רואה בעיה עקרונית עם זה שרומא שהוא זה שחוקר קדימה את המבוך. למה? הוא יכול להפעיל מלכודות. כן, מלכודות ורבליות. סיימתם? סיימתם עם החדר, עם הברקס? אנחנו סוגרים אותם. קובי ירצה להתעסק להם בצירים כדי שישאר נעול? Take guard, anything that want to get out, kill it. זה מה שאתה אומר, משאיר אותו שם? אוקיי. כן. וקובי ירצה לנסות לתקוע את הצירים? אימא? איך? טיפטוס, לנסות לתקוע את הצירים שלא יזוזו בקלות? אני לא רואה איך אפשר לעשות את זה. אתה... אפשר? השאלה אם קובולד שבנוי למלכודות ידע מספיק מכניקה למה שצורף מודרני יכול לעשות או לא? בואו נחסום את הדלת עם פסלים. להתעסק עם צירים קטנים קובי יכול להזיז. חבר'ה, בואו נסגור את הדלת עם פסלים. שם כולם מתייעצים, אני קצת מסתכל קדימה לראות מה יש כאן. אתה רואה? אנחנו צריכים אותך. אתם רואים פה, אתם רואים פה כניסה, מסדרון קצר שהוביל איזשהו חדר, גם הוא מואר לגמרי באור קסום. במרכז החדר יש מה שנראה כמו מעגל קסמים כלשהו, פשוט ככה באמת זוהר באור חלחל. סביבו יושבים מספר גמדים בגלימות נזיר כלשהם או משהו כזה, יושבים על הרצפה בשביל המזרחית, כל אחד מהם ככה אום, ועל כל אחד מהם יש, אתם רואים שהם קרחים לחלוטין ומקועקעת להם הסמל המוכר של העיגול עם העשר יציאות מהן ו... לא שם מזהה מה הסימנים האלה? כן, אני אסביר לכם שזה הרונה של זנתר. אני בינתיים לוחש ללוסה, הם בטח עושים טקסים אפלים, שנסתער? רגע. רומש, חכה. תעזור להזיז את הפסלים לדלת קודם. כמו כן, אתם יכולים לראות, שבמרכז החדר, יוצא מהתקרה, ממש מגיע לבערך בגובה של הישיבה שלהם מעל המעגל. זה מין שפורפרת נחושת, פשוט ככה יורדת צינור ונפתח לאיזשהו כניסה. ויש לי תמונה מגניבה להראות לכם. אם אתם הולכים לסגור את החדר בפסלים, אני אוציא את החזיר קודם. כן, אנחנו הולכים לעשות את זה. אוקיי. יש לי תמונה מגניבה להראות לכם. נחכה לראות. שמתי בצ'אט. בואו נראה. נשמע? אלן, אם אפשר לקבל את החזיר שלי דרך הדלת, כי אני לא יכול להביא אותו דלת. אבל למה אתה לא להישאר? פשוט הם הולכים לסגור את הקיר, את הדלתות עם פסלים, אז אני אקח את החזיר. אז יהיה בזבוז של חזיר. אוקיי, אתם מזיעים פסלים לאט לאט, חורקים על ה... כזה ככה, קושר אותם כזה אליו למותניים ומתחיל כזה ככה למשוך. אתם דוחפים פסלים ליד הדלת, זה עושה המון רעש על הרצפת אבן. כן. אנחנו מודעים. סבבה. וגם דמדו לא עושה, קובי, יכולים לראות שלמרות שאתם עושים המון רעש, הגמדים שם ליד המעגל לא שמים עליכם בכלל. זה נראה כאילו הם עסוקים. כן, הם עוד נראים עוד עסוקים. אני יכול להבין מה הקסמים שהם עושים? גלגל הקנה. כן, אתה מזהה את הטקס. הם עושים סוג של סקריינג משותף רב
אזורי. אוקיי, אז אני מסתער בעוד שלוש. רגע, שקרה, מה עושים בקריים? לא עושים משהו מסוכן. אבל הם אלה שיגלו שאנחנו עושים בלגן ויבואו ויפילו את האחרים. כן, אבל אם אתה הורס את מערכת המעקב, יבואו אליך בכל מקרה. רגע, יש לי רעיון, תקשיבו. מה שאנחנו עושים זה שאנחנו חוסמים להם את הדרך עם פסלים. אוקיי, רגע, אבל תן לי רק להתגנב לבדוק שאין שום דבר אחר שם. רגע, הם לא רוצים לנסות להרוג אותם, נכון? העניין הוא שאם הם יכולים לעשות את הקסמים האלה, כשנעשה בלגן הם יכולים לעשות קסמים הרבה יותר מסוכנים. אני רואה את קובי הולך ואני עוקב אותך. קובי אמר, תנו לי להתגנב לוודא שהכל שם בסדר. גלגל פרספשן. פרספשן. בואנה, הפרספשן שלי היום מגלגל גבוה. לא נראה שהם אפילו מתארים לנחות שלך כשאתה מסתובב פה בחדר, אבל אתה מזהה שגם פה יש משהו נראה כמו דלת סודית. רגע, בשקט, אחריי אבל. אוקיי, אני ניגשת, מסתכלת על המונג הכי חתיך ומנשקת אותו במצח וממשיכה עליו. אוי, לא. הם כולם נראים די אותו הדבר, ו... וכשמסתכלת עליהם מקרוב, את רואה ש... כל אחד מהם עוצם עין אחת ופותח עין אחרת. הם החבר'ה של של החומה. כן, זה כנראה העיניים שהסתכלו עליו. קובי, אחרי שהוא רואה שכולם הגיעו, הוא ינסה לפתוח את הדלת. אתה דוחף איזשהו חלק שזז בקיר, והוא זז הצידה לגלות לך מסדרון. מסדרון. בדיוק כמו שחשדתי. כן, עשינו מעקף או משהו. זו הדלת הגדולה שכנראה התקלת עליה ולא הצגת את עצמך כראוי לעין. עין לא הצגת. נמשיך מהדרך של משרתים ולא מפה. את צודקת, בוא נחזור לאחור. בואו. וקובי מחכה שיחזרו ואחרי זה הוא דואג לסגור את הדבר הזה אם הוא מוצא את המנגנון. אחרי שהם נכנסים. אוקיי, אז בואו נמשיך לכיוון השני, כי זה הכיוון היחיד שנשאר לנו ללכת אליו. אוקיי, מה יש מאחורי הדלת הזאת? רובש, חכה לנו! בואו נפתח את כל הדלתות! הנה דלת, בואו נפתח אותה! נפתח את כל הדלתות, ביחד! אנחנו רוצים לעשות מיפוי יסודי כאן. אתה בטוח שאתה מפתח את זה? רובש, זה שיש לך פרסות לא אומר שאתה אמור לרוץ קדימה תמיד. אבל מי יגן עליכם מקדימה אם לא אני? כן, אתם יכולים לראות שמשך המסדרון יש פה עוד כניסה, פה יש דלת, פה יש עוד כניסה למשהו, פה יש גם עוד כניסה למשהו ועוד דלת גדולה בקצה. אוקיי, בוא נתחיל עם הדלת לשמאל. רגע, בוא נבדוק את המסדרון. קובי. ואז. אוקיי. הוא נצמד לקירות ומתגנב פה. בוא צמוד לפסל ומביט. אוקיי, זה נראה כאילו המקום ריק, עכשיו אפשר לבדוק. אבל מכאן אתם יכולים לשמוע שבאמת יש מלמולים מאחורי הדלת הזאת. הוא מסמן? שק, יש שם משהו. אוקיי. שם. אני מצביע עם היד שלי, אבל אתם כנראה צריכים לראות ש... תצביע עם שם! אוקיי. תצביע עם הסרגל שלך, כמו בן אדם נורמלי. לגמרי. רגע, אנחנו לא רוצים לבדוק את הדלת הזאת? עכשיו אתה יכול לבדוק, רק שתדע ששם יש דיבורים. אוקיי. רק שאתה תמיד לא תוכל להציג את זה בתור מגיוטים חדשים מטומטמים. סבבה, קיבלתי אישור, אני פותח את הדלת. אוקיי, רגע, תזכור. לאט ובטוח. אתה יכול לסמוך עליי, את יכולה לסמוך עליי, לא עושה. אני פותח את הדלת. אוקיי. דלת. דלת ייפתחי. זה סמי ייפתח. בחדר הזה... אתם רואים כמה דברים מעניינים. זה חדר גם מואר בצורה קסומה. יש מה שנראה כמו אמבט עשוי משיש ליד כלוב קטן שמכיל מה שנראה כמו חרק קטן מוזר וכתום. רק הוא בגודל של סוס קטן. או כלב גדול. האם מישהו מזהה את הדבר הזה?
שנייה, לכל אורך הקירות אתם יכולים לראות שריונות, קסדות, מגנים, נשקים, כולם חלודים ומתפוררים. ופה בקצה אתם רואים שלוש בובות עץ וקש, ובתוך כל אחד מהם תקוע מספר בולטים של רובי קשת, וזהו. אני יכולה לדבר איתו אם אתם רוצים, אבל אני אקחה אותו? דמדו שואל, זה קרוב משפחה כלשהו של רומש? כשאתם מתחילים לדלת, אז ככה הדבר הזה מסתובב לכיוונכם. קודם כל הגזענות שלכם ממש לא לעניין. זה שיש לי גוף של סוס לא אומר שאני באמת רכיבה, אוקיי? רומש, אני אגיד לך דבר כזה. אני סומך עליך בעיניים עצמות שצריך להיות מהיר ועצבני. לא שצריך להיות שקט ורגוע. אוקיי, רגע, אתם רוצים שאני אדבר עם היצור הזה? או ש... רגע, אני... מה היצור? כזה ככה. תדברי כיפק, מה זה? בוא נראה. רן, צריך לגלגל משהו? שנייה. מה אתה מנסה לעשות? אני מגרגל להב אינטימידיישן. מה אתה מנסה לעשות? מה אתה מנסה לעשות? אני רוצה לזהות מה היצור. גלגל. בוא נראה למה הדבר הזה שייך, לאיזה משפחה. נייצ'ר אורקנה. אני יכול גם? אולי הדבר הזה קשור לפיי ואני מהפיי? האמת שאני גם רוצה להטיל על ארקנה אם זה בסדר. אתם תגלגלו, I will go to poking. אני מקווה שהפייט פוט... דמדו מודע מאוד מה זה. אני מינוס אחד הצלחתי יותר מדמדו. זה קיטניה לא גילתה לו. לא עושה מזהה את זה as a rust monster. אוקיי חבר'ה, זה רס מאסר. הדבר הזה אוכל... אולי מתכות. הדבר הזה אוכל מתכת, ואוהב את זה מאוד. אוקיי, מה יש לג'ני שהוא מתכת ולא קסום? יש לה דגל, והיא עושה לו ככה על הראש כזה. עם הדגל? לא, בלי הדגל, כאילו, מכניסה את היד ועושה לו... זה הדבר הכי קסום שהיא מחזיקה? היחיד הלא קסום שלה. לא, מתכתי. מה מתכתי יש לה? יש לה שני דגרס, דאצית. אני מניח שגם הקרוסבו בולטס וחלקים מהקרוסבו, קרובר, המר, lots of pittons, היא מחזיקה מספיק מתכת. גלגל דקסייב. זה הזבל שלהם. כאן הם נפטרים משוריונות חסרי שימוש. ג'ני, לא הייתי ממליצה לך לעשות את זה. את נראית מלאת מתכת. הוא אוהב מתכת. מצד שני, האם הוא קונסטריינט, ואם כן, האם זה נחשב בחיסרון? רגע. אני רואה פה הזדמנות. למעלה, צפונה, יש חדר עם גמדים וכלי נשק. פה יש משהו שמעכל את כלי הנשק שלהם. בואו נאחד בין השניים. אתה אומר את זה ואתה רואה ממש... נראה שהדבר הקטן הזה מנסה לתפוס עם המחושים שלו את הלום שנניח שיש לג'ני בצד של התיק וככה שנייה אחרונה מזיזה אותו, הוא שוב כזה... אני עושה רק ככה עם היד, לא! רגע, אתם רוצים שאני אנסה לדבר איתו ולשכנע אותו וללכת למה? אני מניח ש... דבר ראשון, תגידי לו שאני הולך להביא לו מזון, וקובי מתגנב מהר ובשקט לכיוון הדלת פה. קובי מנסה להידחק בין הפסלים ולפתוח כדי לקחת נשק. לפני שקובי עושה את זה אני אומר, קובי חכה רגע, במקום לנסות ולגנוב את כל הנשקים מהחדר עם השומרים, אולי ננסה פשוט לקחת את הכלוב לשם ולפתוח אותו מול החדר. אוקיי, אתה יודע לזה שאתה היחיד שיכול לעשות את זה ואתה בשוויון מלא. כשאתה מציע את זה, טניה מסתכלת על הייצור, טניה מסתכלת על הרומש, טניה מסתכלת על דמדו, לוחשת לו משהו באוזן, ודמדו אומר, טניה מכריחה אותי לומר, רומש צודק, לכו על זה, רומש, קח את הכלוב. בסדר. לא, רומש, אתה בשריון כבד, הדבר הזה אוכל מתך. אני אקשור אותו עם חבל ואני אגרור את הכלוב, אני לא אתקרב. רגע שתתקרב, השריון שלך יכול ללך.
כמו שאמרתי, אני לא אתקרב, אני אקח חבל וקשור את זה מסביב בלי להתקרב, כמו לסו כזה. ואז אני אמשוך את זה. ג'ני באת, שמה לרומש את הסכינים, את הבולץ, את ההאמר, את כל הזה, שאומרת, תחזיק, הולכת וקושרת את החבל על הייצור. ברגע שג'ני מתקרבת ככה, הייצור כזה כזה. כזה. ואז נעשה ככה למושש לכיוון רומש. אוקיי, מעולה, אז היא קשרה. יופי, אז היא קשרה. רגע, רגע, אוקיי, עכשיו בוא נדבר על זה שנייה. רומש, אתה הולך עכשיו לדהור בקו ישר, אסור לך לעצור. כשאתה עוצר, הכלוב פשוט ממשיך לעצור לך. זה לא יכול לקרות. אסור שזה קרה. אני אחתוך את זה לפני, ואז אני אמשיך לרוץ. ככה ש... כשאני אהיה לפני זה, ככה ש... יכול להמשיך בכלוב לא ילך חבר. שלא תפיל את הכלוב שהוא לא יישבר, בינתיים קובי לוקח איזה פיסת מטריית אליו ומתחיל למסור לה בדבר הזה כדי להרגיע אותו. אולי אתם רוצים, אני יכולה לנסות אותו... ברגע שקובי מרים חרב אחת, פשוט ככה, היא לא נראית מצב טוב, זאת אומרת, היית מפחד אפילו לתת זה לילד להשתמש, אתה כנראה יחטוף מזה טטנוס. אתה פשוט נותן את זה לתוך הכלוב, הוא פשוט עם המלטעות שלו תופס את זה, פשוט scarfs it down, תוך כמה שניות הדבר הזה נעלם, הוא כזה... אנחנו יכולים לעשות מסלול של חלומות שעיונות לחדר שלהם. גאד דמת, היינו יכולים לקבל נשק קסום, 1-6 טטנוס דמג'. טוב, שנייה רגע, אני אלך לגרור את הפסלים מחוץ לחדר שלהם כדי שנוכל להעביר את הכלוב לתוך החדר שלהם. כן, אז... רגע, אבל אנחנו צריכים אבל... אני ממליץ לעשות, אבל לא יותר נחמד שג'ני תשכנע אותו לפעול ונעשה לו מסלול של מתכת עד לתוך החדר שלהם? ואז זה לא יעשה רעש של גרירה? זה איזה אפשרות. אני יכול לקשור את הייצור עצמו עכשיו שאין עליי מתכת? זאת שאלה מעניינת. אם ג'ני מנסה לעשות את זה, קובי ימשיך להכין אותו בחרבות עד ש... כדי שהוא לא יתנגד. הוא נראה כמו סוג של... ארמדיל. כן, סוג של ארמדיל גדול עם חושים ענקיים. רגע, רגע. אנחנו לא רוצים להסביע אותו, חכו, אנחנו לא רוצים להסביע אותו. זה גם נכון. טוב, בסדר, יאללה, אז אני מזיז את הפסלים ואני מביא אותו. כן, כבר ראיתם, לפחות החבורה השנייה ראתה כאלו. מה שאני עושה, אני קושר לולב מהחלק הקדמי, לפני הרגליים הקדמיות, לולב בין ארבע הרגליים, וקושר ביניהם. כך שזה נראה כמו... רצועה שתופסים פינצ'רים, כי הם קוראים לי להם לצבא. משהו כזה. ערן? כן. אני גורר את הפסלים. יש ניסיון בלקשור חבלים. היא לא תגיד לכם מאיפה, אבל יש לה. אני מצטרפור את הפסלים לקה. אוקיי, אני רוצה שג'יין תגלגל, אני חושב, אתלטיקס או סורווייבל? לא, אתלטיקס או אנימל הנדלינג, אני חושב. זאת אומרת, אם את עושה את זה בכוח הזרוע, או מנסה להתחבב עליו. מה זה? אולי עדיף שאני אדבר איתו וזה. זה אוסף שריונות. זה יותר פשוט, לא? טוב. בינתיים קובי יחפש בחדר כשהם עושים את כל השטויות האלה. טוב, קצר לא... I have guidance myself, because I have guidance. שכחתי מזה. אוקיי. The Musa be with you. No, me. Wow. Oh. Oopsie doopsie. אני יכול לזרוק גיידנס, אבל זה השאלה כמה איזה ביס אני אכתוב. חזק איתך. ערן, איך הכלוב הזה נפתח? האם הוא קשור עם מנעול? זה נראה כמו כלוב עץ שסגור פשוט עם ברלוק. כשג'ני מנסה לקשור את החבר סביבו, הוא ככה, הוא די מתנגד, בורח בך ובאיזשהו שלב הוא נותן מכביס. שתי דמג'. 17 זה השריון שלי, נראה לי. כתוב פה 14. זה מייג'ר, יש מייג'ר מור שאין לי מושג איך להוסיף אותו. תוסיף חפץ שנקרא מייג'ר מור בונוס. כן. אתה מדבר על D&D Beyond? כן.
אז תלחץ על ה-AC, על ה-4 קוסטי מייז, ובאוברייט עושים שם. כבר עשיתי חפש שפשוט עושים לו את, מפעילים אותו והוא נותן את זה. או זה. אוקיי, אני עשיתי משהו אחר, אבל סבבה. יש לך additional magic bonus שאתה יכול להוסיף. כן, אני אספתי פלוס 2 של magic bonus. יפה, עשית override ל-3. אז קשרתם את החבל מסביב לכלוב? לא. אוקיי. קיבלה ביס. טוב, אז אני מנסה פשוט להפוך את החבל הזה ללאסו ולעשות לאסו לכל הכלוב. Survival? אוקיי. אנחנו רואים ככה את... אני מבקש מטניה לעזור עם זה, והיא פשוט לא מוכנה. רומש כזה ככה... פשוט רואים ככה... אנחנו מסתכלים עליו, המצלמה עליו שעושה זה כזה... יאה! ואז הוא ככה מושך וזה מתוח, ואז הוא כזה... ואחד השריונות ככה נופל לרצפה. קובי הולך לזה לרומש, מוריד את הנשקים ואת ה... את הנשקים והציוד המטפתי שלו, אומר לרומש תחזיק רגע. החזיר הוא הולך לקרוא את השער, את הכלוב. שנייה, בזמן שהוא דוחף, הוא הולך לוקח דאגר מהערמה ומאכיל אותו בדאגר בזמן שהוא מתחיל לקשור אותו. אז גם, ברגע שאתה נותן לו דבר אחד קטן, הוא פשוט בולס את זה כאילו הוא לא אכל ימים. אז הוא מנסה עם אופרינג עכשיו לקשור אותו. אני גורר אותו עד לפה, כמו משחק טטריס כזה, מגיע לכאן... לא טטריס, סוקובן. אגב, כן, ודוחף אותו פנימה. וג'ני סוגל בעדינות ובשקט את הדלת. אתם דוחפים את הפסלים בחזרה. רגע. אתם דוחפים אותו פנימה, מהר סוגרים את הדלת, אתם שומעים בפנים ככה... רגע, פתחתם את הכלוב? כן. עם מייג'ה אנד אני פותח את הכלוב. אוקיי, סבבה. רגע, אנחנו רוצים שהוא ימשיך להסתובב חופשי עכשיו, נכון? יעשה להם בעיות, לא נסגור את הדלת. לא, תסגור אותם בדלת. תסגור את הדלת. אוקיי, בסדר. בסופו של דבר הוא יאכל את הצירים, הדלת תיפול ונמשיך. הצירים ירן. טוב, בסדר, אז אני שם את הפסלים שם. כן, אבל אנחנו מחזירים את הפסלים. אוקיי. בחירה שלך. קובי לוקח את הציוד שלו חזרה מרומש. ארי, אם זה בחירה שלי, אז בואו לא נשאיר את הפסלים, שכאילו הוא אחר כך יסתובב כאן ויעשה עוד בלאגן. הוא יכול לעשות בינינו בלאגן, ממש. כן, הוא יכול לתקוף אותנו, אז מה, מישהו יהיה הפסלים. טוב, בסדר, בסדר, אוח, כל הזמן, אני צריך להפסיק לסחוב את הפסלים האלה. אני מרגיש שאני הייתי סבל. טוב. סוג של. סובל. יש לך כוח סוס שלם, זה הרבה יותר ממה שיש לכולנו. שתיים. כן, טוב, בסדר, בואו נתקדם, אנחנו... צריכים לזוז. רגע, חברים, יש גם פה דלתות. נכון. או, אז אתה צודק. אני פותח את הדלת. או, גאד. רומש, תביא לי לפתוח דלתות כבר. רומש, פותח את הדלת ואתם רואים מדרגות שירדות כלפי מטה. או, אנחנו צריכים לרדת למטה, אני אמרתי לכם. יש מלא מדרגות שירדות למטה, סנטיקו מאזו ואז למטה או אז למעלה. הבוסים הם תמיד למטה, הם תמיד בקומה אחורה. ממש, אנחנו רוצים לפתור את זה פרה פרה, כמו שעושים עם מינוטאורים. חבר'ה, יש... סוס סוס! אם אנחנו רוצים... כן, אנחנו צריכים... נכון, בסדר. אוקיי, בסדר. מלמטה אתם יכולים לשמוע מוזיקה וצחוקים וגם הילולה. איפה? במורד המדרגות. מורד המדרגות, סבבה. טוב, אז נבדוק את זה אחר כך, בואו נסיים את מה שיש לנו פה. פה שמעתי את הדיבורים, אז נלך לשם אחרון. בואו נרד למטה קודם. אני שם את האוזן על הדלת. שקט מוחלט. ג'ני פותחת בשקט. ג'ני, קובי פותחת. לא, רגע, מייג'נד, רגע, מייג'נד! קובי עובר לכאן ומחכה לראות שזה נפתח. מייג'נד. פותח את הדלת. אתם פותחים את הדלת והחדר הזה חשוך, אין פה שום אור קסום. אתם יכולים לראות שדבר ראשון יש מה שנראה כמו פסל של מינוטאור גדול עומד בקצה הצפוני של החדר.
ויש מעמד גדול שמחזיק גרייט אקס לפניו. במרכז החדר יש משטח ב-10 פיט ה-5 על 3 בגובה, פשוט בלוק של אבן עם מה שנראה כמו מודל של של מבוך חרוט על החלק העליון של של הבלוק, ובפנים יש מבוך קטנה של מינוטאור. דמדו מצביע על הפסל ואומר סנטאור. נכון, סנטאור. זה מינוטאור חתיכת... רגע, אתה מינוטאור וזה סנטאור. רגע, טניה, אנחנו כולנו יודעים שאת חמה פה. תכונו בבקשה ללכת להסתכל על המבוק. רק את מסוגלת להבין את זה כמו שצריך. בבקשה. טניה... אין בעיה, בסדר גמור. אתה יודע מה? סבבה. טניה עפה לשם, מסתכלת על זה, חוזרת, מסמנת הבנתי, ולא אומרת לך שום דבר יעיל. תודה רבה לך, טניה. אני באה, מסתכלת על המבוך, לוקחת את המינוטאור ומזיזה אותו כאילו זה שח. ברגע שג'ני נוגעת במינוטאור, ג'ני נעלמת. גם החזיר והאנשוף או רק ג'ני? נראה לראות. טוב, היה כיף להכיר את ג'ני. רגע, האם אנחנו רואים את ג'ני נמצאת על המבוך לבד? אתם רואים ש... כן, זה פחות או יותר, היא נוגעת במינוטאור, ואז היא פשוט נשאבת לתוך המבוך, וזה... היא נמצאת בחריטה למטה? ואתם לא יכולים לראות את זה. אנחנו לא רואים אותה במבוך כשאנחנו מסתכלים עליו מלמעלה? כשאתה בא להסתכל, אתה רואה שהיא עומדת ככה בתוך המבוך. ג'ני נמצאת פשוט בין שתי קירות, יש מסדרון שם של כיוון אחד לכיוון השני, וזהו. אני רוצה, אני מנסה לשים את הגלב שלי, לא עם הצד אחד, עם הצד של המטה כזה מלפניה, לראות אם היא רואה את העץ הנקי שפתאום מופיע מולה. ברגע שאתה נוגע עם ה... מוט שלך במבוך, גם אתה, פשוט רואים אותך נשאב לתוך המבוך. אוקיי. דמדו רוצה לזכור בעל פה. דמדו סבבה ומוציאה נייר, מתחילה כאילו... דמדו רוצה לזכור בעל פה את הצורה של המבוך. ברגע שאתה גלגל, שנייה, אני רוצה שבשביל זה תגלגל אינטליג'נס צ'ק. פובי רוצה לחרות את הצורה של המבוך על הסקיילס שלו, להתחיל לחרות על הסקיילס על היד, על החזית. ככה, ימינה. קובי, לא צריך, קובי, לא צריך. יד אף. למה? תחילה לרשום. יש לך טכנולוגיה. כן, יש לי טכנולוגיה. מידנייט. אני רוצה שג'ני ורומש גם יגלגלו אינטליג'נס צ'ק. או, נהדר. טלפתית אני יכול ליצור קשר עם היצ'וף? חבר'ה, אני עוד מעט צריך לעשות הפסקה קטנה, תמשיכו בלעדיי ואני... מה? אני אצמד ללוסה. אוקיי, מה? תצמדו אותי ללוסה. מה פיין פמיליאר אומר על different planes of existence? הוא אמור להיעלם. אז אני אצ'וף נעלם. רגע, הוא אמור להופיע לידך? לא, הוא נעלם כשאני לא באותו פליין, אבל כשאני עושה ככה הוא מופיע על הפליין שאני נמצא. אז כן. וטלפתית אין שום דרך של הרס, Bug of Tricks, הוא לא מדבר על פליינס בכלל. כאילו... הוא לא, Bug of Tricks לא מגדיר מרחק? לא. אני זוכר מכיר... תן לי גיגול אינטליג'נס של ג'ני. וואו, אינטליג'נס. אינטליג'נס, לא, פשוט פשוט לא, זה לא פועל טוב לשלוח את זה. כן, זה לא נראה טוב. ביקשתי אינטליג'נס רגיל. דבר שם, כשרומש נשאב לתוך המבוך, הוא לא רואה ג'ני, הוא רואה מבוך, והמבוך נראה אחרת ממה שהוא ראה כשהוא הסתכל למעלה, וגם גם כשדמדו מנסה להסתכל על זה ולעקוב אחרי הסדר, ברגע שהוא רואה את רומש נשאב פנימה, הסדר קצת משתנה. וקשה לעקוב, אז גם כשהוא מנסה לעקוב אחרי הכיוון, איזשהו כיוון מסוים החוצה, הוא מאבד את זה מהר מאוד.
ושאתם יכולים לראות את מין דמויות ארטילאיות של, של ג'ני ורומא שעומדים בתוך המבוך, ולא נראה שהם שמים לב אחד לשני. מה שאני בינתיים עושה רק בזמן שאני במבוך, אני יודע מה הטריק במבוכה, אני תמיד להצמד לקיר השמאלי, אז אני פשוט דואר כל הזמן על הקיר השמאלי. גרגל אינטלג'נס שק. אוקיי. זה מעניין. טוב, אני לא חושב שכולנו צריכים להיכנס לתוך... אחד לא טבעי. לא, אני גם, אני מסכים איתך, לא עושה, אבל... שוב, האם נראה לנו פה משהו מוכר המבוך הזה? אתם רואים ככה את רומש דוהר קדימה, ואז ככה פונה ימינה ופונה שמאלה וימינה שוב וימינה, נתחיל לעשות סיבובים סביב המבוך. אני יכולה לעשות דיספל, אבל אני לא יודעת אם... כן, ערן, אפשר ארקנה עם זה? כן, גרגל ארקנה. I would like to join that, please. אוקיי. אהה, כן. הוא לא מכיר מספיק קוסמים כדי לדעת מה זה. וואו, לא. רגע, it's a spell or spell effect, המלכודת הזאת? כן. אמור להיות לי resistance כי אני יונטה, סורי. זה לא עובד ככה, זה לא סייב. רק כן, זה לא סייב. וזה כל דבר קסום, יואל, לא קשור ספל או לא ספל. אם זה קסום ולא לחש, אתה עדיין מקבל את האדוונטג' בסייב. אתה תאר לי את זה בדיוק? מה כתוב בדיוק? You have advantage on saving throws against spells and other magical effects. אין לו סייב לדבר הזה. זה לא סייב. אין לכם מושג מה קורה שם, זה איזשהו קסם, אבל it's beyond you. כן. טוב, אז לא סייב, תנסי לבטל את זה. לעשות דיספל פשוט? כן, תנסי לבטל. טוב. רגע, לפני שאת עושה דיספל. טוב, בסדר, תעשי דיספל. אני מתחילה לרוץ במעגלים, ליטל במעגלים. גרגל ניתן לזה סצ'ק בחיסרון. יכול להיות שלא אמרת לו תמיד תגרגל ככה? לא אמרת לו לשאול. טוב, מטיליה דיספל. גלגל את הבילטי צ'ק שלך. שנייה. יש לי מחשבה. ברגע שלא עושה מטילה דיספל, אתם רואים, המבוך מתעוות ממש. לרגע הוא משתנה, נסגר, הופך להיות פשוט ריבוע, משתנה שוב, ופופ, רומא שיוצא החוצה. רומש! אל תיגע בדברים! אל תיגע בדברים! כל הכבוד. זה מהחדר, בבקשה. בסדר גמור. אתה מדהים, אתה נהדר, באמת. כל הכבוד לך. ואפילו הצלחת להביס את ג'ני וואו, זה היה מדהים. ראינו אותך רבוך, זה כאילו פעם. אני בהחלט די מרשים, הייתי אומר. רומש, אתה זוכר מה אמרתי? אתה השליט של הטקטיקה של המהיר והעצבני, אבל זה לא עכשיו. על מה אתה מדבר? הוא היה מדהים במבוך. על מה אתה מדבר, קובי? ג'ני... מה? ג'ני גם חוזרת או לא? עוד אינטליג'נס שק. רגע, הוא גלגל את הקודם בסוד, כי לא ראינו את הקודם. לא, הוא לא גדל לי, פשוט. לא? אז תעשה את הפעמיים. אני אעשה קוף 20 פלוס 1 וזהו. אתה לא מטעה עצמך בלס? לא בלס. גיידנס. אני אוסיף לגיידנס. 1, 2. אני רוצה להשאיר שהזריקה הראשונה הייתה אמורה להיות בחיסרון, אז תכף יש עוד אחת. נכון. גרגל עוד אחד. לא, רגע, עצרו. חבר'ה, הוא הצליח להוציא 2, הוא הצליח להוציא 1, הוא יצליח להוציא 0. לא, עם התוסף הזה. לא? הראה לך מה זה, הראה לך מה. מה השאר עושים? אני צריך לפרוש מדינדי. לא, יואל, אתה צריך רק להנחוץ. רק מנקה. מגלגל כיוון, מגלגל טוב.
אז אני אטיל את זה שוב. לא, יואל, אתה צריך לשחק, אתה צריך לשחק Dungeon World, זה מה שאתה צריך לשחק. משחק בלי קביעות, אתה צריך. טוב, אז לא עושה רואה שהוא מתנה, אז הוא... עושה דיספל שוב? גרגל הבילדי צ'ק. זה נראה כאילו הפעם המבוך פשוט ככה מתעבד לרגע וחוזר לשאלה קודם. שוב, אני מניחה? אם רוצה להמשיך. נראה לי שג'ני תצא, אני אתן לג'ני עוד איזה קטן... רגע, תן לי יואל עוד אינטליג'נס צ'ק? זה סייב הדבר הזה? לא, זה אינטליג'נס צ'ק. אם אתה מינוטאור, יש לך אפילו יתרון לזה. טאדה! תנו לו עוד איזה 15 גלגולים, הוא יגיע לזה. השאלה אם לא עושה... אנחנו לא מתכננים לנוח. אני חייב לומר, חסר לו מספר 3 ושבעצת? רגע, אתם רואים את החזיר טלפתית, אני משדר לו, כי אין מרחק לחזיר, כמה שבקושי. אוקיי. נוחת על הרצפה, שם רגל והולך לישון. יואל, תרשום את זה בבקשה. לא, לא את זה. God damn it, למה אני לא מצליח להוציא את זה? בואו ננסה... גם אני לא מצליח. תוריד את הכסף. אז אתם רואים ככה את ג'ני מסתובב ככה מבוך, מסתכל לפה, מסתכל לשם, ופחות או יותר כל פנייה שהיא עושה נראית לכם כאילו זה הולך יותר ויותר גרוע. תרשום את זה ותסגור את הסוגריים המרובעים. לפחות הוא כל פעם עולה קצת. יש כאן מגמת עלייה. לא, אמרתי, חסר 3 בקובייה בשביל שיהיה לו רצף. יש לו 1, 2, 4, 5. רגע, בוא נראה איך זה יעבוד. תרשום את מה ששלחתי לך. תרשום את מה ששלחתי לך, תסגור את פעמיים סוגריים מרובעים. הנה. אוקיי, רגע אחד. בוא נראה. Abilities, Intelligence. לא, גם כשאני מגלגל מג'ני זה לא עובד. אבל לפחות שהוספת את השלוש. הדמות היא כאוטית, אבל מסיבה כלשהי הקוביות הן מאוד מסודרות. יואל, תטיל לאטה שאולי יצא לך בווייד מג'יק פליין שיט. מה? תטיל לאטה שאולי יצא לך בווייד מג'יק פליין שיט. פליין שיט. אה, אתה יכול לשנות את זה ממידנייט לג'ני כדי קצת מבלבל? איפה כתוב מי? בדיספליי נאמה. אני אתפדר את זה עוד שנייה, אוקיי? טוב, להטיל, אני כאילו, יש לי עוד דיספל אחד. אוקיי, go for it. טייק שורט רס, אני פה לשעה הקרובה מנסה לצאת. אוקיי, השאלה אם ג'ני יודעת לתקשר את זה או שהם רוצים להחליט זה לבד? החזיר הלך לישון, אני משערת שהם יצטרכו להבין שהחזיר הזה נהיה לך. אני חושב שאם ג'ני תסמן את זה כלפי מעלה, אנחנו נוכל לראות את זה. ג'ני עושה ככה, ונשכבת על כאילו על הרצפה, שהיא הולכת לישון. היא לא ממשיכה לנסות לצאת? לא, היא מנסה לתשדר להם, כי היא מאמינה שרואים אותה, שהם ילכו לישון. אני חושב שזה אחלה של אימון למחשבה, אבל שזה הזמן לעשות את זה. ג'ני, יש לי טיימי האט, אנחנו יכולים לנוח בזה. תראו כמה זמן לוקח לג'ני הזאת לפתור את המבוא שניות. טוב, להטיל טיימי האט? כל פעם שיואל מטיל אינטליג'נס צ'ק, זה תכף עובר סיבוב. אוקיי, אז אחרי, אתם רואים את הדקה או שתיים ככה מסתובבת לפה ולשם, ואז היא מגיעה לקצה המבוך, נוגעת שם באיזשהו, מה שנראה כמו אאוטליין של דלת, ו... נו. פוף, יוצא, נופלת מהמבוך פה. ג'ני. תראה למה תמיד נותנים לקובל לחפש מלכודות קודם. לקח לך הרבה מאוד זמן. אני עשיתי זה בכמה שניות. ג'ני יוצאת מהמבוך, מסתכלת... איפה אני חושב שלי? או חצי שני. כאילו, קובל מסתכל על רומא שפרצוף פצוף, לא יודע אם הוא רוצה לגלות לו או לא. דוסה עושה לו כזה. כן רומא, שאתה יצאת לגמרי בכוחות עצמך. זה מה שאמרתי. קובלדים. אוקיי. גם הדיספשן יצא גפה. אני יכול גם לגלגל דיספשן. לא שאני בדקתי אינסייט, כן.
אני רציתי לבדוק, כי מבחינתי הוא לא אמור להיות שקרן טוב, אבל... דם היה, גם אני אגלגל דם בשביל... אני קושר חבל... אני קושר חבל על הפסל של המינוטאו. אוקיי. מה בדיוק? ואז אני מנסה לשחרר את החבל שהוא גב במבוך. בלי לגב. כלום לא קורה. קופה לגלות האם הגרזן של המינוטאו מבולקד. גרגן אינבסטיגיישן. אני בינתיים מסתכל על המבוך הזה, זה נראה שהמבוך הזה הוא נמצא על איזשהו משטח של אבן והמבוך נפרד או שכאילו... אם זה לא היה ברור אז פה יש עוד דלת, דרך אגב. כן. והמבוך נראה כאילו חלק מהשיש, פשוט הוא חרוט לתוך השיש. הבנתי. טיפטולוס נביא לי בזה פרופישנסי, ירן? מה? טיפטולוס נביא לי פרופישנסי בזה? לא. אוקיי, אז שנייה, רגע, תן לי לפתוח את הדלת. בבקשה. אחרי שקובי יבדוק את המלכות. קובי לא מצא המלכות על הגרזן. לא, נראה כמו גרזן על מעמד, זהו. הוא ינסה לנתק אותו. רגע, זה גרזן ענק, הוא יגיד, רומש, קח את גרזן, הוא לא מבולקד, נראה לי זה טוב לך. טוב, בסדר, זה תמיד טוב, למרות שאני תמיד משתמש בגלייב, אבל זה טוב שיהיה לי עוד נשק ספר, אני מרים את הגרזן עד הוא ידני ובודק אותו. אני מרגיש שדוי את זה. רומש בא לפה. יא. כן. ואני נזהר לו לגעת במבוך. כן. רומש בא לפה, מניח את היד על הגרזן, ואז אנחנו רואים אותו ככה, מסתכלים מעבר לכתף שלו, רואים אותו ככה מניח את היד על הגרזן, ואז אנחנו רואים עוד יד גדולה וסעירה פשוט ככה מניחה את הגרזן, את היד על הגרזן גם, ופשוט שולפת לו זה מהיד, ואתם רואים את כל ה... ואז אתם רואים את הפסל קם, מתעורר, כל הפרווה שלו נושרת הצידה, ועומד מולכם, מה שהיה פעם שלד של מינוטאור. לי, זה רול אינישטיב. כמובן. תן לי את האינישטיב שלו. לפחות איתה לו סופרייז. סופרייז. Get ready for a surprise. איפה סקרול שצריך קוד? ג'יינט בור משתתף? גלגל או אינישטיב, יואל? מה? זה ג'יינט בור. ג'יינט בור הוא לא באינישטיב שלי? איך זה עובד לבאג הטריקס? אתה זורק אותו כאקשן, ואחרי זה כבונוס אקשן אתה אומר לו מה לעשות, וזהו, הוא עושה את זה. ברון שלך. דמדו יצא תוצאה טובה. אני חושב שבאופן כללי אמרנו גם פמיליארס, כאילו במשחק הקבוע שלנו עובדים בתור איתנו כי זה יותר מדי בארגן לנהל להם עוד אינישטיב. אבל ספציפית לבאג אוף טריקס יש הגדרות. כן, לא, הוא כותב של הקריצ'ר יש טרן. קריצ'ר is friendly, acts on your turn. גם לפיין פמיליאר. And you can use a bonus action to command it to move and what action it takes. הוא סלח לי את הבונוס אקשן. אבל אתה יכול גם להביא לו פקודה כללית, כמו תתקוף את כל מה שהוא לא אני והחברים שלי. או... זה לא פעם, כי הוא היה תוקף את המונקים בחדר הקודם. אז זהו, תנשח את המינוטר, זה גם אפשרות. טוב, מכיוון... תתקוף את הקנטאו, את המינוטר! מכיוון שעידן לא פה, אז אני אגיד שדמדו עושה... אלדריש בלאסט ובורח. שנייה, אני צריך לטעון את ה... הוא אמר שתצמיד אותו ללוסה פשוט. להצמיד אותו ל? לוסה. אוקיי. בנג. בנג. אלו שתי פגיעות, ועושות לו 21 פורס דמג' אלא אם כן יש איזה רזיסטנס שאני שוכח. לא. והוא הולך להתחבא מאחורי הפסל, נראה לי הרעיון הכי טוב. קובי. קובי זז לפה ואומר בנג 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 בנג. אוקיי, אז 23
זה 66. עוד 23 ועוד 20 וה... אני מקווה שה-20 פוגע, כאילו. זה פירסינג אבל. רגע, זה אדוונטג'? כן. כי פאק טקטיק, רומיש נמצא לידו. לגיטימי. כן, שלושה חצים נכנסים לו, החץ האחרון פשוט עובר לו דרך העין ומשתפט בקיר שמאחוריו וכל העצמות קורסות ורק הגולגולת ככה נשארת תלויה על החץ. אני לא יודעת לך רומש, גרזן חדש. הוא לגמרי מנסה להסתיר את העובדה שזה אשמתו כל העניין הזה. אני אפילו לא מספיק לבוא ולזה, אני מכין על בוט. זהו. אני מצטער. הכל טוב, הכל טוב. זה הכל ההקשרה שלי בתור מתנקש. הקרניים של הייצור, אפשר להפוך אותם לקרן? כאילו שפר? עם קצת מאמץ, כן. אני לא אקח את אחד הקרניים, שם את זה איפשהו תקוע כי זה מספיק גדול. אני בודק את הגרזן. Is it magic? No, it's just a great axe. טוב, בסדר, שיהיה נחמד. אני עדיין זה מוסיף. It's a great axe, זה גרזן נפלא. Yeah, it's a great axe. עכשיו, איתך זה עוד יותר, it's a great great axe. מעולה. זה פשוט גרזן מושלם למינוטאורים. אתה בסדר. טוב, יאללה, לא סבר. אוקיי, אתם פותחים את הדלת הבאה. אני אוהב שאנחנו רואים את הצלחת ואת הכפית שלנו. בחדר הזה יש דבר ראשון, גם פה אין שום אור, החדר חשוך לחלוטין, רק שהחדר הזה נראה כמו מבוך שעשוי מעצמות. פשוט ארגזים ממוסמרים, ערימות של עצמות על הרצפה, עצמות ממוסמרות לקירות, כל הקירות פה מגיעות 20 פיט לתקרה, וכן, הכל פה מלוכלך בעצמות. קובי, אתה רוצה ללכת קדימה או שאני... שנוותר ידידי? לא. אני, כשאני רואה מקומות כאלה, כל מה שאני חושב זה, סקרול היה כל כך נהנה פה. קובי מנסה להתקדם פה בין העצמות, בלי שישימו לב אליו. אוקיי. דטקט מג'יק לא מזהה אנימייטד? אתה מטיל דטקט מג'יק? אני יכול להטיל דטקט מג'יק? לא יודע, אתה יכול להטיל דטקט מג'יק? לא, יש לי אנדנטיפיי, אין לי דטקט. מה? אני חייב ללמוד את זה בהזדמנות. גם ללא סנד דטקט מג'יק. ייי. בינתיים רומש וקובי נעלמו בתוך המבוך. כן, רומש, בשקט. זה קצת קשה לקנטאור עם שריון מלא להיות בשקט כשיש מלא עצמות פזורות בכל מקום. כן, זה כזה קשינק שינק. אם אף פעם לא הלכת בתוך מערה של קובלדים, אתה לא יודע כמה תינוקות יש שאתה צריך לא לדרוך עליהם? כן, לא. שחור. וקובי מגיע לבסוף לפינה הדרום הערבית, ושם יש מיטה פשוטה שגם עשויה מעצמות ופרוות, שמבט מהיר מראה שם של מינוטאורים, וליד יש תיבת עץ. שנייה, שכחתי משהו. אני מוביל את דמדו איתי. אני חושב שזה פשוט, המלכות הזאת כל כך פשוטה שקובי כשהוא עובר שם פשוט רואה, פשוט עובר, יש פה טריפוייר על הרצפה, שינק, וממשיך הלאה. אז הוא מנסק וינסה לוודא שהקופסה לא ממולכדת לפני שהוא פותח אותה. לא נראה לך שהיא ממולכדת. אני בינתיים מנסה להעמיד אבני ירך שהם ירדו כמו פינים בשביל לעשות בולינג עם איזה אחד מהגולגולות. אבל זה לא כל כך עובד לי. לא, יותר מדי. הכל הם תמיד עומד על הקיר. לא עושה אפה על המטטה, אבל פשוט קצת יותר גבוה מהעוד קצת לגן. אז הוא יפתח את הקופסה. כשאתה פתח את התיבה אתה מוצא, יש שם שקיק קטן, נראה כמו איזשהו פרס עשוי מ... איזשהו בשר כלשהו
סרוג ביחד, ויש תמונה של מינוטאור מאיזושהי אבן, ושיקוי ריפוי. הוא מרחיח את השק של הבשר. אוקיי. והוא בודק מה יש שם אחרי שהוא מרחיח. 121 GP, וזה מראה כאילו הבשר הזה עבר עיבוד, אבל זה לא נראה טוב. ובינתיים רומש מסתכל לך מעבר הכתף, מה בקופסה? מה יש שם? What's in the box, man? What's in the box? אני מעביר לו את השק בשר מלא זהב, את זה, תחלק. אוקיי, אחד לך. ומה אמרת בנוסף? שיקוי ריפוי? ומה שנראה כמו דמות מחרוטה של מינוטאור מאיזשהו מינרל. מה זו חלוקה? לא מה חלוקה שלנו שם? לא עושה לי. בתקין את בקשה אם זה קשור למבוך הקסומי מקודם, והוא מגיש לה את הדמות. אוקיי, לא עושה מייג'הן, לוקחת. משהו? איבדתי אותך לרגע. היא לוקחת את זה עם מג'ן, ואז היא בוחדת, בלי לגעת בידיים שלה. אוקיי, זה נראה כמו דמות של מינוטאור. אני לא יכול לזהות משהו קסום כי אין לי דרך אז. אני רואה רונות, משהו מיוחד. לא, נראה כאילו מישהו פשוט גילף מינוטאור מאיזשהו מינרל. מה פספסתי ולמה אני לא צמוד ללוסה? לכל אחד, כן, קובי, קובי גרם לרומש להפיל מלכודת של מינוטאור שהתחיל לתקוף. קובי חיסל את המינוטאור וטען שזה לא אשמתו בשום שלב. ואף אחד משום מה לא האשים אותו גם. כן, ועכשיו הוא מצא כאן קופסה עם ציוד אחרי שהוא... לא ראיתי במה נלחמנו. אבל איפה אתם? אה, קרב! וכשכל אחד יוסיף לעצמו 24 זהב, כי זה מה שהיה שם. אבל איפה אתם? אנחנו בתוך מבוך מעצם ונבין... אירן, אני מניח שאנחנו יכולים להפין אותו לשם, אם הוא באמת היה צמוד לנוסה, היינו מוליפים אותו אחרינו? אנחנו בכל מקרה חוזרים, זה לא משנה. כן. טוב, ו... אנחנו עכשיו חוזרים. אוקיי. וקובי פשוט יחגור לעצמו את שיקוי הריפוי, כי הוא חושב שגם הוא צריך להחזיק אחד. אוקיי. אם תתנו לי 10 דקות אני אטיל אינדנטיפיי על החפץ, ואם הוא קסום זה יקרה משהו, אם לא, לא. לא נראה לי שהמינוטאור הזה קסום. כן, אני אמין? שוב. אוקיי, שמו אותו בכיס. אני מקווה שנהנתם מהמבוך הקטן שעשיתי, אני רואה ששחר נהנה ממנו. זה היה נחמד המבוך הזה. כן, החדר פשוט מתואר בתור מבוך של עצמות, חשבתי, במקום שזה יהיה סתם חדר, נעשה קצת משהו עם ה-lighting walls. לא, זה היה ממש מגניב. אוקיי. כן, נחמד. אורייט. אוקיי, בוא נרים אחד הפסלים ונפתח את הדלת כמו ברובין הוד. אתם סוגרים את הדלתות מאחוריכם? רגע, לא רציתם לישון כי אתם עייפים ואתם תלויים בקסמים וכאלה ודברים פשוטים? השעה עדיין מוקדם ויש פה... חכי, בוסה, ג'ני, דמדו, רומש, חזיר, יש פה דלת ששמענו את זה. חזיר. בואי תציג את עצמך בצורה דיפלומטית. אוקיי, אז לא עושה מייג'ן פותחת את זה. אוקיי, כולם לעצור. עוצרים. זה באמת, כולם תעמדו ליד הדלת, כי זה ככה אתה מגניב, תראו את הכל. ותשתדלו לא לזוז. תן לי את הדבר הזה. Move it. אוקיי. אתם רואים חדר הגלגל גדול, עצום, הוא בגובה של בערך 40 פיט לגובה. פה יש גם כל מיני עיניים בולטות מהקירות. החדר מואר גם באור קסום כמוהו. הרצפה עשויה משיש שחור, ובמרכז יש את הרונה של זנתר בזהב בגדול. מהתקרה גם בולטת אותה שפופרת נחושת, ולאורך הקירות פה גם יש פסלים על גבי פסלים של דמויי אדם כאלו ואחרים. בתוך החדר
אתם רואים את אתם רואים פשוט אוסף של בני אדם, בגברס וגובלינים עומדים ומקשיבים, כשבמרכז פה יש ביהולדר עצום עם סגלגל כזה, עם פק אטום, והעיניים שלו מופנות ככה לכל כיוון, ואתם יכולים באמת להבחין שהוא לובש כמה וכמה טבעות על האייסטוקס שלו. הוא מדבר, איזה פות אתם יודעים? אז כן, הוא מדבר באיזושהי שפה שאתם לא מכירים, באיזושהי שפה גרונית. אנדרקומן גם לא? גם, לא אנדרקומן. הוא מדבר באיזושהי שפה גרונית גדולה. האם זו ביהולדרית? מה? האם השפה שמדבר זה ביהולדרית? לא. הוא מדבר איזושהי שפה עמוקה, גרונית וכבדה שאתם לא מכירים. הוא גם קצת זוהר באופן כללי. והוא פשוט מדבר איזושהי שפה, ואז הוא אומר איזשהו משפט או שניים, ואז הגמד פה לידו מתרגם את זה לקומן. ואז ככה, ברגע שאתם פותחים את הדלת ורואים את כל המחזה הזה, אז אתם רואים ככה את כל הביהולדר כזה סוטה לכיוונכם, ו... מסתכל עליכם, והוא פשוט ככה גם גוער איזשהו משהו, והגמד של הדור פשוט ממשיך את זה בצורה מונוטונית. הפתקנים שבאו לפלוש אלינו הגיעו, אתם רוצים להתחנן לחייכם? אנחנו באנו להצטרף לשורות שלנו. אדוני הדגול, ולגידה כזאת. כבוד לפגוש את המנהיג הדגול של הזנתר המפחידים. מכיוון שאני צריך רגע הפסקה וגם נגמר לי המים, אז אנחנו שנייה נעצור פה, ניקח הפסקה קצרה ומיד נחזור. אבל זה בדיוק במטה. אנחנו באמת הולכים לבוא ואתם רוצים להציג אמונים לבחור הזה? העניין הוא, אם אנחנו מציגים לו אמונים, אנחנו יכולים לשמוע את זה. אנחנו יכולים להתקרב אליו. זה העניין. ג'ני מוכנה למכור אותך אליו. בטוח שג'ני מוכנה לעשות הרבה דברים. לקובי יש הרבה רעלים להשתמש אליו. והקנטור ישמח להתקרב אליו לפני שמתחיל הקרב, ושהוא יהיה במילי איתו. תקשיב, קובי הולך להתחיל את זה... קובי הולך להתחיל את זה עם טנגלר גרנייד. מג'יקל אייטם. אתה מכיר טנגל פוטבג? אתה זורק אל מישהו? הוא... ריסטריין. לא יכול לזוז. בוא ננס רגע, בוא נכין לעצמי 30. טוב, תראו, אני שמרתי לסיטואציה הזאת קסם מאוד מאוד נחמד. הוא לא קסם חזק במיוחד, רק קוראים לו plant growth. אבל okay. אין צמחים. plant growth לא נראה לי שהוא דורש צמחים. דורש צמחיה. זה למה הוא טוב עם spike growth. spike growth יוצר לך צמחים. כן, אנחנו... חבר'ה, שמישהו ייצור לי... רגע, יש לנו דרואיד. לא. מי? שיט, אין לנו דרואיד. זה לא המשחק הזה. כאילו, אם אתה עושה ספייק גרוף, זה אתה עושה פלנט גרוף, ואז אתה מוריד לאנשים למהירות לפי 8?
בושש, תלוי איך אתה קורא את זה. אבל לבד פלנטקופ לא פועל. יואל! ערן! כן. היית שטחב באזור צמח צמחייה? לא. אז כן, זה בעייתי. טוב, רגע, יש לי, רגע, יש לי אינטנגל, לא? אינטנגל יוצר צמחים? תקרא את זה, ומה הוא כותב? Sprout from the ground in 20 square. יש לי אינטנגל. ערן? כן. מבחינתך, על אינטנגל, אפשר להטיל פלנט גרוף על צמחים שיוצרים אינטנגל? אני צריך לקרוא את את הלחש. בוא נזרוק את זה. רגע. זרוק רגע את האנגל ואני אזרוק את זה. נו. פורק. ירק. זה בסדר, זה השרתים איטיים יחסית. זרקת אותה מלא פעמים. כן, סורי. אוקיי, זה קונג'ור פלנט. אם טנגל עושה קונג'ריישן לפלנט. אני רואה ש-another challenger is joined, ערן. Entangle, grasping with and vines. Land growth. שנייה, גם אני חוד. סבבה. Transfer the connection. All normal plants in 100-foot radius centered on that point become thick and overgrown. אני לא רואה אם זה יותר מדי בעיה. אז הנה, בדרך כלל עושים את זה עם ספייק גרוף, הוא יוצר צבע. ספייק גרוף פשוט יוצר קוצים. כן, קוצים מחומר צמחי, זה למה פלנט גרוף פועל. כן, אבל זה גם הגיוני, כי ממש רשום שזה וויד אנד ויינס. כן, וכתוב שזה קונג'ורד פלנטס, כלומר צמחים שנוצרים. אוקיי. כמו האנשים שאני מכיר אומרים שברגע שהאינטנגל נעלם, גם הפלנט גרוף על האזור נעלם. אני באופן אישי לא חושב ככה, למרות שאני לא בטוח מהקסם השני, אבל הקסם השני נוצר כשהיו צמחים, אז אני לא רואה סיבה שהוא ייעלם כשהצמחים היום נהרסו, כי הקסם השני כבר הופעל. פלנט גרוף גורם לצמחים לצמוח יותר. אם הפלנט נעלם כבר לא קיימים, אז איזה צמחים גדלו יותר? אין לי שום בעיה שתהפכו אזור של 20 פיט ל... לפשוט נורא קשה לאווירה, אין לי שום בעיה עם זה. כן, לפי 8 יותר מובמנטס בשביל לזוז. אוקיי, כן. זה עובד? שנייה, צריך אני לא רואה בעיה עם זה. סליחה, שכחתי לסגור את הדלת. יואל, יש לך גם אינטנגל או ספיי גרופ, משהו שיוצר צמחים? אני מוציא את הוואן שלי. לחש לא רנדומלי שיוצר צמחים? לחש לא רנדומלי שעושה משהו. יש לי... בוא נראה, יש לי... וואו, איזה מזל שבחרתי איתך. יש לי large reviews. זה יהיה טוב על המינוטאור שלנו. כל השאר הם לחשים רנדומלי לחלוטין. כן, אז איפה עידן? עידן אמר שהוא רגע חוזר, הוא בול בטווח שלי בשביל הסמוק גרנייד. אנחנו רוצים לעשות פה במסדרון כאילו מולנו, עושים פיט קיוב, משהו כזה. עושים פיט סקוואר, אוקיי. כן, אתה יכול לתפוס את הכניסה, אבל תן לפחות לו את זנתר עצמו אם אתה רוצה. אל תשכח, באולדר יכול להסתכל קדימה עם העין. כן, השאלה, אבל אנחנו רוצים כאילו שהם לא יתקרבו אלינו, זה העניין. כמו שאנחנו רוצים על... אתה רוצה שלפחות קרומה שיכניס, או קרומה של קובי. השאלה אם אנחנו רוצים לעשות קטע שלנו. מה? עוד פעם? אני הייתי מבקש שלפחות תביא לי את התנועה לצאת משם, לעבור לפני אם אתה תוכל. חבר'ה, אני אומר צוואר בקבוק, אחורה פנה,
להכניס אותם למקום שהם יתקעו אחד בתוך השני. זהו, זה בדיוק מה שחשבתי. אם אנחנו נתקעים את זה פה, אז כאילו הם חייבים לעבור, חייבים לעבור את זה, ואז הם תקועים. אנחנו כאילו יכולים ללכת לפה ולהתחיל לראות בהם. כן, הבעיה היא שהם לא... אין סכנה. אבל אם את זה אנחנו לא... אם אנחנו לא נפטרים מהבחור עם העיניים מהר, אני אטפל בו. אני רק מזכיר לכם שיש המשך למטה למסדרון, ואנחנו לא יודעים אם זו היציאה היחידה מהמקום שאתם יכולים גם לרדת למטה. כן, ראינו שיש another challenger as approached. עדיף אם כבר נשים את זה עליהם. לא, מה שאני אומר זה שאנחנו כרגע מול דלת אחת, אבל הם יכולים לצאת גם מדלת שנייה מתחתנו ולהגף אותנו, ואז אנחנו נתקע בין סנדוויץ' כזה. אבל ניקח להם המון זמן לעשות את זה. כן, זה העניין, ניקח להם הרבה זמן לעבור מסביב. אוקיי. אני אגיד לך את זה ככה, אני רוצה לזרוק שני דברים על מר זנתר. אני גם רוצה להגיד לך על זנתר. טנגלר גרנייד וסמוק גרנייד. כי ביולד חייב לראות כדי להפעיל עליך את הפיצ'רים שלו, את האי רייס. וטנגלר מונע ממנו לצאת מהסמוק. אוקיי, אז אני אשמע את ה... רגע, טנגל מונע ממנו לצאת מהסמוק? טנגלר עושה ריסטריינד, לא קשור, שצריך כדי ריסטריינד לעיצורים שהם זזים על הרצפה. לא. היצור הזה לא אומר, הוא לא על הרצפה, הוא אלווייטד בין 10 ל-5 פיט. אני אגיד, יואל, זה רדיוס של 10 פיט הטנגלר, זה ידביק אותו לתקרה ולרצפה. אוקיי. גם אם הוא מרחף. העניין הוא שכדי להשתחרר מזה זה DC 20 אתלטיקס. וביולדרים הם לא כל כך שרירים, הם לא הולכו לחנות כושר, גם אין להם ידיים. אין להם ידיים, קצת בעייתי להם להיות אתלטים. כן, אבל הוא יכול לכוון את הקרן שלו ולעשות דיסינגרייט לדבר הזה ובזה. כן, העניין הוא שאם הוא בסמוק לא קסום כמו שיש לי, הוא לא יכול לבטל אותו והוא לא יכול לראות דרכו. אוקיי, תקשיבו, אז עכשיו. עידן, ערן אמר שפועל על אינטנגד לנדגרוף, אם לא שמעת. כי הלכת לכל הזמן. השאלה איפה אנחנו רוצים לעשות את האינטנגל. אוקיי, זהו, אז יש לנו שתי אפשרויות. או להיות כאן ולהתחיל לתקוף אותם ולסגת אחורה, תוך כדי שאנחנו תקולים אותם בצוואר בוק. או שאנחנו רוצים לנסות להמשיך ללכת עם התוכנית של קיי, אנחנו רוצים להישאר לך אימונים, להתקרב אליו, להיות פנים מול פנים מולו, ואז לתקוף אותו ישר בעין עם הגלעים. וכל שאר הדברים שיש לנו. אני מציע דבר כזה. רומש. תוביל אותנו. כן, זה הזמן למהיר ועצבני, זה הרומש שרג' שלנו. אוקיי. ואם זה לא ילך, אני אנסה למכור את לוסה בתור שפחת מין. אבל... אתה תמיד מנסה למכור את לוסה כשפחת. לא, אף אחד לא רוצה אותה. לוסה. יואנטי זה לא הנטאי. לוסה. קטר, יש לנו תוכנית גאונית. ואנחנו גם בשידור. כן, זו הבעיה. שאנחנו בשידור. אבל עידן, מדהים. כל הכבוד לך. ערן אומר משהו ולא שומע אותו. ערן לא מדבר לאוזניות. אוקיי, יכול להיות שנאלץ... רגע, כולם מתבקשים להסתכל על ערן ולעשות... an innocent face. אני, יש סיכוי שנאלץ לקצר קצת היום, יש לנו קצת בעיה פה עם הרשת המקומית, אבל בואו נראה. בואו נראה מה אתם עושים. למה יש פה ריבוע כחול? לא, הם בדקו, זורים. שום סיבה, תעיפו את הריבוע הכחול. אני בודק פשוט את הזה. אני אשמור אותו בצד, בסדר? אוקיי, אז מה שכן הוספתי שאלם שם לב, כשאתם נכנסים, אתם פותחים את זה, אז באמת הביהולדר מסיים איזשהו נאום לאנשים, ואתם רואים ככה, בקצה פה יש איזשהו אלף אפל, שעושה כזה, לצאת חובה מחיאות כפיים, ואז הוא רואה את מסתכל עליכם, וככה, כאילו מרים גבה של, וואט? אלם, קובי כרגע רוכב על רומש או שהוא הולך לידו? הוא הלך שם. מה זה? הוא הולך היום ליד. אוקיי, אז אתה עליי, אז אני אומר כן, הם צודקים. וכשזנתר שואל אתכם, אתם רוצים להתחנן על חייכם, מה אתם אומרים? אנחנו אומרים...
לא עושה אמרה שאנחנו פה להצטרף? לא עושה אמרה שפה באנו להצטרף? כן, תק תודה רבי. הוא ככה... אתה השתמשת ברעיון שלי בסוף, אני אשמח. כן, זה הדרך הכי טובה לעשות זה. אז... אני חושב שאולי קצת מאוחר מדי שלכם, הוא מדבר וגם מתרגם, אני חושב שאולי קצת מאוחר מדי שלכם להצטרף. להצטרף? הבנתי שהאוצר כבר נלקח. אני מתקרב ואני אומר, זה לא נכון, אנחנו יודעים בדיוק איפה האוצר. האוצר הוא נמצא באזור שבו הוא תמיד היה, הוא פשוט מוכבה. הוא היה שם עד לפני 3 ימים, אני אומר ואני מתקרב אז תוך... פחות או יותר פה איזשהו באג נכנס לבדרך הדרך. כאילו, כאן כזה? כן. אוקיי, אז אני כזה זז הצידה פשוט ואני כאילו מעיף אותו כזה כך ואני אומר, תראה, אני לא התכוונתי לתקוף אותו, אבל מה שאני כן התכוונתי לעשות ואז אני מסתער קדימה. גרגל אינישיטיב. גרגלו נשתים. אתה מודע לזה שזה היה אובייס מראש ופשוט נתנו לך להתקדם, נכון? מה שכן התכוונתי לעשות זה. אוו! רגע, אתה מטביל את החצים שלך ברעל! משהו! החצים שלי כן, אני... טובולים ברעל חלק, פשוט אמרתי, לא... טובלת אותם ברעל, פתאום יש משהו מת, אני לא יכול להשתמש. קובי, שים את עצמך איתי, כי אתה כאילו קרי רוכב עליי. נכון. דמדו, זה לא הכניס את האינישייטיב שלו, אז אני אטיל מחדש דרך דמדו, אבל זה תקן לי את זה. מה, למה זה לא? סלי לא סלי. שנייה, יש כמה דברים ששכחתי להוסיף ל... עידן, אתה יכול לתקן את האינישייטיב של עצמך. אין לי לב שמישהו אחר יעשה את זה בשבילי. וואו. לא, אבל זה היה כזה מתחיל כזה, לא, האוצר עדיין הוא נמצא שם, פשוט אתה לא מבין, אני כזה מתקרב, אבל ישר, ואז, מה אתה עושה כאן, רק רציתי לעשות. כזה, כשרומש הוא תחיל להסתער, כן רומש, מהיר ועצבני, השיטה הכי טובה שלך. We are doomed! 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 I tell you. אז עכשיו אני מתחיל לשמוע מסורים חשמליים ברקע? עקים. גובלינים מעניינים. זה לא גיטרות חשמליות, זה כזה כמו במד מקס, כמו בדום. אתה נלחם בבי אולדן, אתה דוחף לו רימון לפה. תחזיק את זה רגע. נהיה, למה הוא התאפס לי ככה? כי הוא מפחד מאיתנו. לא יודע אם יש לו עסק. לא היה לנו דמדו ב-21 או משהו? לא, 13 או ש... תיקן. מה, הראשון שלו דווקא היה זריקה טובה, לא? לא. ואני רוצה גם אותך. נכון, ה-13 היה הראשון. בונה, אני מגלגל ביתרון את האינישטיב שלי ויוצא לי 5 ו-6. אוקיי. אז. דבר ראשון, כשרומש מסתער, אז הדראו פה שעומד ליד הדלת הפתוחה על איזשהו חדר עם מואר באור סגול, פשוט takes his ass and runs away. האם הייתי יודע אם זה קריסנדו? קריסנדו בן אדם. הבן אדם? כן. זה מסביר משהו. אוקיי, בגברס. חסר לנו גובלינס. לא, הם גובלינס. שנייה, אני רוצה לגלגל לכולם היט דייס מההתחלה. גו פור איט. אוקיי. בגבר אחד מרביץ לך עם המורנינג סטאר. לי? כן, לך. אז הוא זורק בחיסרון, מה? שחר, סמן לעצמך כשסימנתי על עצמי את הסימן של ה... כאילו, של הקלוק? קלוק.
הסימן של הקלוק זה המגן הזה? כן, המגן היא מספר אחד, כי זה פעם אחת עד שאתה נפגע ועד זה לא רואה פום, יופי לוק אוף דיספלייסמנט, כן, שים על זה את המספר אחד. גובלין נוסף, בגבר נוסף, רץ עליך, מורנינג סטאר. למה כולם שונאים אותי? בגבר, מורנינג סטאר. 21 פוגע. אז תהפוך את האחד לאפס, כי עכשיו זה כבר לא פעיל. יפ. ובגבר זורק ג'אבלין על קובי. וואו. קובי עושה סלטה מסביב לג'אבלין, כי הקלוק אוף דיספלייסמנט. כן. בגבר ג'אבלין. קובי עושה להם פרצופים בנוסף, בזמן שהם מפספסים אותו. זה מעצבן שכל הבגברס היו חייבים להיות לפניי. אין מה לעשות. תעשו צ'ארג' מסביב להם. לא, אני אקבל שלוש עוד תקופה אופטונטיס עכשיו. בתורך זה מתאפס חזרה, קלוק. אני חושב שפחות או יותר יש לנו פה 9 בנדיטס, אז שלושה יורים על על רומש. ה-20 פגע אני מניח. גם ה-23, כן. לא, זה לא חיסרון. זה לא חיסרון? אוקיי. כן, כי פגעו. שלושה יורים על קובי. בקיצור, זה 9 ועוד 7, זה עוד 16 נזק. 1, 2... לא נחמד. לא. אוקיי. ושלושה יורים על לוסה. הגמד פה פשוט רץ לדלת, פותח אותה and also gets his ass out of there. רומש. אוקיי, אז הגלימה שלי קודם כל חוזרת, נשים כאן אחד. טוב, אני פשוט תנסה להסתער מעבר להם לכיוון ה... כן. אתה יודע מקובי שאתה לא רוצה להיות 10 פתאומנו בסוף תורך. אוקיי, אז יש לך 3 טקס אופורטיוניטי? כן, בחיסרון. 5. מחטיא. 17. מחטיא. 22. פוגע. ודופק אחד על גלימה. נכון. לצערי. זה טוב. טוב, עוד 5 נזק. אך. סבבה, יש לי איך לעשות את זה. טוב, בסדר, וברגע שאני לידו, אני תוקף את ה... אני תוקף אותו מיליון פעמים, אז בוא נתחיל. תקיפה ראשונה. אתה מרים עליו את הגלייב שלך, זה עובר דקו, והשליים מתפוגגת. God damn it! I knew it. ופשוט, ואתה רואים ככה שכל האור פה בהיכל יורד קצת בגלל זה. I knew it! טוב, אז... אוקיי, האמת זה בסדר, כי יש לה נשק שלי ריץ', אז מה שאני בעצם עושה, אני חוזר חזרה את מה ש... את ה-40 פיט שנשארו לי. רגע, כמה פיט... כמה ריץ' יש לי? יש לי נראה לי 10. מגלייב. כן, 10 פיט, שזה סבבה. אז אני יכול לתקוף את הבגבר הזה. בוא נעשה את זה. איי, איי, איי. אשליות. אוקיי, אני משתמש באקשן סרג' בשביל לתקוף עוד הפעם כי זה נוראי. אז בוא רגע אני אסמן את זה. לא עשיתם מנוחה, אבל לא? מה? לא עשינו מנוחה קצרה מפעם אחרונה. לא עשיתם? נכון. לא נראה לי. לא,
אני מאמין שעשינו, כי זה לא מסומן. לא חידשתי את זה. לא מנת הייתי בטוח שעשיתם. אה. לא עשינו. טוב, אוקיי. אם ככה זה מה ש... יש לך את בונוס אקשן אטק, לא? מה זה? כן. בונוס אקשן אטק יש לך. כן, יש לי בונוס אקשן אטק. רגע, אבל האמת... התקפה אחת, יש לך עוד התקפה ויש לך עוד בונוס... זה נכון. לא, עשה לי תקפה ראשונה על הביולוגיה. אה, נכון, לא, לא, צודק. התקפה שנייה עשיתי והכתיעה. וטוב, אז בואו נעשה את הבונוס אטק. שזה... עם הצד הפחות... כואב של הגלייב. שעושה פוגע. בבקבר... כן. כן. זה יהיה שש נזק. וזהו. זה התור שלי. דמדו. דמדו. טוב, דמדו יצעק ללוסה. לוסה, תכיני לי את הקרקע. ובינתיים הוא ינסה to downwards the DPS of the enemy. He will do that by... האם מפה אני יכול לראות עליהם? על מי אתה רוצה? כן, נראה ש... גובלינים בטח. כן. אז... דמדו יצביע עליהם, על כל החבר'ה שם באמצע, ויצעק פיירבול! ואז תניה תסתכל עליו ותגיד לו... No, you deal with this the old fashioned way. והוא יגיד, God damn it! ו... יתקוף עם שני אלדריץ בלאסטים, אחד על כל גובלין מאלה שעומדים מולו. אוקיי. זה very anti-climatic ומאכזב, אני רק רוצה שתדע. זה לא אני, זאת טניה. העליון, זה עליו. כן. אוקיי. והשני? והשני... עליו. אתם רואים ככה את דנדו? גז'ם גז'ם ושני גובלינים נופלים לארבעה חלקים. נחמד. זהו? עוד משהו? לא, that was me. בזה שהרגת את שני אלה, הוצאת אותם מהיוזמה, אז כל הכבוד. סליחה, מה היה המספר שלהם? לא יודע. תעשה... 11, 14, 11. בסדר, שיהיו ב-10-14. הלו? 2, אתה 11.4? אה, 11, זה, אוקיי. 11.20, כן. רגע, רגע, איבדתי את כולכם לרגע. מה קרה? עכשיו קודם. הרגנו 5 גובלינים. אוקיי, אני אגיד לכם משהו, מה שהייתי צריך לטפל בו במהלך ההפסקה זה איזשהו בעיית אינטרנט שיש לנו פה. אז יש סיכוי שאני פשוט באיזשהו שלב אצטרך פשוט להפסיק אם זה יהיה חמור יותר. מקבלים את זה. אני בינתיים בודק רק טווח של יכולת, שזה... בסופית? משם, כן. אילן, קדימה, קדימה. כן, כן, אוקיי, קובי יורד מרומש, הולך לכאן. ומטיל ארבע זוודה, מה הוא עושה? לא. פוטן, זה באמת צרוץ. לא רצינו לעשות כלום. תזכיר לי מה עושה בדיוק. אני אשלח את זה. עד סוף התור הבא שלי, כל האלייז שלי תוקפים את כל מי שבאור הזה ביתרון. אוקיי. אוקיי, תשאיר את האורה. לא עושה. לא עושה, מוציאה את ה... הטרה הקטנה שלה והיא כזה טוב, it's time to tangle ותילה עם טנגל. נייס. איפה? בריבוע הכחול. אה, בדיוק פה? כן. אוקיי. כאילו תוהה אם לשים עליהם או לא, אבל כאילו אני לא רוצה שהם יתקרבו אלינו, אז נראה לי שימושי. תורון פה אתה יכול לתפוס כמות רצינית שלהם. אל תשכח שזה גם... האנטנגלד, אם הם מתפסים בזה בהתחלה הם בריסטריין. לא למות. ריסטריין זה חיסרון למתקפות ויתרון לתקוף אותם. נכון, טוב. כשהם ריינג זה רלוונטי.
טוב יאללה, אז בוא נס... כאילו אני לא רוצה שיתקרבו אליי, זה הקטע שלו. תשאיר את זה שם, שם זה טוב. שם זה טוב. בעיקרון אתה מונע ממני ברומש לחסום להם את הדרך. Nobody told you to charge ahead. כולם אמרו לעשות charge. לא, כי כולם מדברים, בוא נעשה צוואר בקבוק, ואתה רצתם קדימה, הבעיה שלכם עכשיו. יואל, כולם אמרו לו לעשות charge, ואחרי זה לשים את זה, אבל זה נתן לו. לא. השאר אמרו לעשות charge, אז אני עשיתי. אוקיי, לא עושה... אני לא אמרתי charge ahead. אוקיי. גובלינים. כן. אתם רואים פשוט משהו מופיע, גלובוס כזה, מופיע יש מאין כאן, הוא מסתכל לכיוון הכניסה, מה? מה זה כאן? פשוט... אתה לא רואה. כאן. כאן. אני לא רואה את זה, אוקיי. הוא פשוט ככה מסתובב לכיוון הכניסה, העשבים שיצאו מהרצפה פשוט נובלים בשנייה, ואז בזמן שהוא ככה מסתכל על הכניסה, כל האיירייז מכוונים לכיוון קובי ורומש, ו... רגע, אבל לא סיימתי את התור. אז מה התור? רציתי לברוח. אוקיי. לברוח. אוקיי, הוא עדיין מנביל לזה לחלוטין. סבבה. ו... רגע, לפני שאני בורח. איך קוראים לך? קובי. רומש, לא, רומש במקרה הזה. רומש, you are the best, woo, you are the man! You are the horse! You are the horse. ועכשיו אנחנו הולכים לראות מה הוא עושה. יש לו תכלס... זהו, יש לו תכלס שתי מטרות, אז הוא יכוון באקראי על שניכם. זה תן לי 3D2, רומש ראשון. אז תן לי רנדום איירי. שוט איירי 1. אז this is איירי 1. תן לי wisdom save. It is likely. We need a doom slayer for this room. You need a doom slayer. גלגלת? You need a hero. שחר, wisdom. לא, ממך. קובי יש מספר 2. למה אני? אתה 2. אני 2. כן, אמרתי, רומש ראשון, ואתה 2-2-2. שבאתי ראשון עליו ראשון. לא, אמר רומש ראשון. אמרתי, אני מגלגל 3-2 כשרומש מספר 1. אוקיי, הבנתי. 12, לא עברתי. You are considered confused. אין reactions, ו-you must select on the confusion table. כל תור. עד שאתה יורד מזה. סבבה. הקרן השנייה... היא 5. תן לי wisdom save. קובי עכשיו עכבר. אוקיי. עדיין האור הפעילה. הוא עכבר, בסדר. שום בעיה. וריי מספר 4. זה עוד משעשע יוצר אותי לקובי מעכבר. אוי, אוי ובוי. אתה סלוד מי. אתה סלוד קונפלוזד אין. תן לי רגע לשלוף את הזה של המאוס ואני אגלה. זה פלוס 0. No confused mouse. בקיצור, אתה קרטון של עכבר. אז הוא תקחה... זה היה יכול להיות פלוס 6. ואז הוא פשוט מסתובב חזרה. כמה מהירות שלו בכלל? 20. 30. אז הוא פשוט ככה hovers away לתוך החדר שלו. דני וודלס away. וודל וודל. אוקיי, בטח. משהו. כל הגובלינים are booking it. יופי. לפחות הם גובלינים. קאור, ביצ'ז! אל תתגרה בהם, אנחנו רוצים שהם יברחו.
אני רוצה להטיל לחשים רנדומליים לתוך מסה של יצורים. You may do so now. אוקיי, בונוס אקשן, אני אומרת לחסר שלי, שמור על הדלת מקדימה. והוא זז לפה. שאני רוכבת עליו. מוציאה את הוונד, מכוונת על הבנדיץ, ואומרת, אינטנגלמנט, כי ראיתי את הבנדיץ מגילה אינטנגלמנט, אז אני מנסה גם, אבל, who knows? אני מכוון לכיוון של, שלו, פלוס מינוס. אוקיי. או מטרה, או מרכז, או whatever, כן. מה יש לנו? I didn't know. 55. זה? 55 זה... you cast darkness! אוקיי. כל... יש קשים נפלאים. כל אלו בחשיכה. אוף. זה היה בונוס אקשן, זה היה אקשן, וכמובמנט אני יורדת מהחזיר וזזה 15 פיט אחורה. אוקיי. הוא יזוז לכאן, והבאגברז... אני מסתכל על לוסה ואומר, האינטנגלמנט שלי מוזל, הוא נהיה שחור. אני חושב שפשוט כל הבאגברז... לא, ונקום בא. ולא... האמת שזה נכנס, יש לרומא שתק אותו, אתה נתי עליו. אז זה נכון, כי כשהוא נכנס אליי לטווח... לגרדיום לביונסה, לא יודע. זה נכון, יש לי התקפה לכל מי שנכנס אליי לטווח. אחת. רק התקפה אחת. אבל יש לך ביתרון על הבחור הזה. לא, כי זה ריאקשן? כן, זה ריאקשן. עליו יש לך ביתרון כי הוא היה בטווח שלי. אוקיי, אז יאללה, אני תוקף ביתרון. אוי, אני הולך למות כל כך. אל תדאג, יש לי כבונוס אקשן הילינג מרחוק. רגע, אבל זה עם יתרון, אז בוא נזרוק עוד פעם במקרה שיצא 20. נו, אז הראשון, 14 נזק. 14 נזק. אתה רואה איזה יופי? אני מרגיש שזה מזכיר לי מים מסוים, המצב הזה. אחד. מחתי. שני. מחתי, שלישי, מחתי. פוגע, למה 18? כאילו אין להם חיסרון. זה לא עם חיסרון? לא, כי... לא, הם פגעו בו. הם פגעו בטאק אוף אופורטוניטי, אז אין לו... אוקיי. אז 20 פוגע. זה עוד 10 פירסינג. וזה לא פוגע. וזה לא פוגע. וזה לא פוגע. לא. הוא ייקח צעד אחד החוצה מהחושך ויראה לחזיר. אבל החזיר יחזיר לו. החזיר מחזיר. וגם החזיר? כמה החזיר? החזיר יש לו 12. 12, אז זה פוגר. היי. שבע. אפשר בכלל לראות משהו מכאן? רק את החזיר. אז עוד על החזיר. זה יוצא לכאן ויורה על רומש ומחתי. ואז... אגב, אין לי קאבר, כאילו, אני רוצה להגיד שיש לי קאבר בשלב הזה. יצורים חיים זה חצי קאבר נחשב על פי ה... ואז הבחור שעליו ג'ני הטילה את החושך גם מנסה לצאת מהחושך ומזיז את זה על כולם. ואז הוא מנסה ככה, הוא... אני חושב שהוא יורה באופן כללי לכיוון הכניסה. אבל מחתי, הוא ככה צ'ינג צ'ינג צ'ינג. ואז החמישה אלו פשוט מבולבלים, אז הם כולם יורים על רומש. אני רוצה להגיד
להגיד שיש לי כאן קאבר לגמרי שלם של כל היצורים האלה שמסביבי, זה ממש... לא, זה רק חצי קאבר יצור חי שחר, אין מה לעשות. תקשיב, 22 פוגע אני חושב. 22 פוגע. אז שני פירסינג. אוקיי. את הגמד אני אוציא מהתור נראה לי. כי הוא פשוט עף מכאן. אם הוא יודע מה טוב לו. דמדו. מה אני אמור לעשות איתכם, תגידו לי? רגע, שנייה, אני מרגיש שהתור שלי דילגו על התור שלי? כן, כן, דילגו עליך. סליחה? כן? אוקיי, צודק. תמיד מתרגים על הקנטור. צודק. מה הסימון של בלתי נראה? אנחנו משתמשים בכזה שהוא כמו נינג'ה. ערן, אני מבקש, חבל שלא סימנת את מי שהיה מושפע על ידי היכולת שלי. אני חושב שארבע, שכל חמשת אלה. סבבה, אז כל חמשת אלה שחר יכול לתקוף ביתרון. כן, אבל מה שנראה לי אני אעשה, כרגע אני אעשה נסיגה טקטית. שאלה, להרים מחבר זה פרי אקשן, נכון? תראה, אתה מינו טאור, להגיע לרצפה הזאת... כן טאור! כן טאור, לא מינו טאור. זה יהיה הרבה יותר שימושי לדרוך עליו. למעלה ולעשות, כן, כן. לרכב אותו כדי שאתה רוכב ולעבור עליו, לדרוס אותו יהיה הרבה יותר... לא, לא, אני... אבל להרים מחבר ולסחוב אותו איתי, זה לא קרי, כאילו... האמת, אני יכול... זה מובמנט אוף אליי, זה חצי תנועה, הבעיה שלו... בעצם זה לא חצי תנועה, כי... לא, אני טייני. אני תמיני, אבל בכל מקרה, תסתכל כמה תנועה אתה צריך בשביל להגיע. אני לא יכול לדחוף את זה שמלפניי ופשוט לפרוץ קדימה. כן, אתה יכול, אבל זה יהיה פעולה להזיז אותו, זה ישב. ואז אין לך דיסנגייג'. כן, הבנתי. אוקיי, אבל אם אני עושה אקשן דיסנגייג' אז אני יכול ללכת ככה, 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 ואני עדיין הם יתקפו אותי תור הבא, דיסנגייג' לא יעזור לי כאן. כן, אז יש לכם 5 לתקוף אותם ביתרון. כן, טוב, יאללה. נראה שאין לי יותר מן הברירות. אני תוקף את זה שכבר פצוע ביתרון. בוא נעשה את זה. אופס, לא. גלייפלוט אחד, איזה מתקפה מדהים. לא, רציתי את זה. אני רוצה גם פלוס אחד. באיזה מהם? זה שפצוע, זה שכאן. איתן, אתה נושם לנו לזה. מה הנזק? 8. כן. פגעת בו אנושות. רגע, זה לא היה ביתרון? זה היה ביתרון. סליחה, גם אתה לחסת על הגלייב. אוקיי, איבד אותך לרגע. אוקיי, כן. כן, כולם אוהבים. כולם ללחוס על הגלייב. אוקיי, כן. הוא עדיין חי? כן. תוקף אותו שוב ביתרון. מוריד אותו. מעולה. בונוס אקשן, אני אתקוף את זה שמולי. לא. בונוס אקשן, מה שאני אעשה... אני... שלמה פצוע, לא? מה? שלמה פצוע. מי פצוע? זה שממש מסמוכה. כן, הוא גם פצוע קצת, אבל בונוס אקשן אני פשוט אעשה סקנד ווינד. עדיין יש לי סקנד ווינד או שגם אין לי את זה? לא השתמשת. אוקיי, אז אני אשתמש עכשיו סקנד ווינד. תנסו לחזור לשאר הקבוצה. אנחנו ננסה. נייס רול. לא תשכח שזה פלוס 6. אוקיי, כן, נוסיף עוד 16. היל. אני חושב שזהו, אין לי יותר מדי מה לעשות. עשיתי אקשן, עשיתי בונוס אקשן ומובמנט אין לי. זהו. Who wants to shoot the rat? לא, לדמדי יש יתרון על 4 מטרות, אם הוא רוצה אפילו. אוקיי. בוא נתחיל עם לראות מה קורה פה. אז טניה, שקיבלה הוראה חד משמעית להישאר על לוסה ולא לזוז, תעשה מה שטניה עושה ותתעלה מזה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6, 6, אוקיי, סבבה, בסדר, אז 8, זהו.
לא, היא אפילו תעצור פה, כי חשבתי שזאת פינה ואז אני יכול להסתתר פה למטה, אבל אני לא יכול. אז היא תסתתר פה. יש חזיר מאוד גדול שיכולה להסתתר כייצור טיימי בין הרגליים שלו. True enough. יש לי שאלה. היא יכולה לבחור פשוט להסתתר בין הרגליים שלו, או שכאילו זה אקשן מסוים או משהו כזה? אם היא רוצה ממש להסתתר, אז כן, אבל מכיוון שהיא קטנה וזה חזיר גדול, אני אתן לה קאבר בכל מקרה. אז לא יהיה אכפת לה... מה? הוא הרגע הבין מה הוא אומר. מה? הוא הרגע הבין מה הוא הולך לומר. זה הכל. What are you doing? PG-13, רק מה זה... כן, הרגע הבין מה הוא הולך לומר. תודה, נשאר אורק. טניה יורה על קובי. אוקיי, נפלא. אוקיי. לא, זה לא נפלא. אורק, זה עשר. גרגע התקפה. כל טוב, כל בסדר, שנייה. אני אעשה את ההתקפה. אוקיי. כל עוד אני לא מגלגל אחד בהצלה והפויזן, זה נפלא. בגלל זה אני מדבר על זה. על זה אני מדבר. 24 היא פוגעת בך, היא עושה לך אחד פירסים. אני אגלגל את הקונסטיטושן שלי, כי אני עכשיו אני. כן. אוקיי, בסדר, אתה לא מתעלף. לא רט. You're no longer a rat, you're still confused and slow. כן, כן, אבל לפחות הסלו זה דקסטריטי והקונפיוז זה עדיין וויזדם. אוי, נהדר. דמדו יעשה את זה. אני לא רואה האם יש לו line of fire. יש darkness באמצע, אם אין לך devil sight, אתה לא רואה אף אחד. הו, אני יכול לראות עליו. כן. ביתרון. כן, ביתרון. אז זה מה שדמדו יעשה. פיצ'רים של קובלדים. מה, התחננת על חייך? כן. הוא שולח פרמונים, זה אני מבלבל אותם. זה מה שקורה. איזה יתרון. זה היה יתרון, נכון, סבבה? זה היה הראשון פשוט. אז כן, אני אעשה פשוט את האדוונטג' עכשיו. תודה רבה. וואו, גרוע ממש. מחורר אותו. המון אחדים. חמש. המון אחדים. הדבקתי את כולכם. כן, לגמרי. ולסיכום, אני לא מצליח. יופי, זה למה אני לא מצליח. יואל, אני גלגל 3-2. כל הקרניים עליי. 1-2-3-4. אני לא רואה אותך מוקף בבאגבר, סליחה. הייתי רץ. 5-6. לא יודע, והייתי חוטף מיליון התקפות אופורטוניטיז. זה לא עוזר לי. עכשיו אתה יכול לעבור פה? קובי. עכשיו אני יכול. כן, קובי. גלגל על הקונפיוז'ן. תחילת התור זה מה? כן, תחילת התור, D10. לא D0, D10. שמונה, מה זה? שמונה. You make a melee attack against a randomly determined creature within reach. If you... there's no creature in reach, do nothing. Reach זה נחשב לעשות צעד ולתקוף? לא. לא. זה confusion. אוקיי. אז גלגל wisdom ודקסטריטי. סייב. אני הבנתי שזה סייב. מה זה? You are no longer confused. דקסטריטי. And you're no longer slowed. אוקיי, זה אומר, דמנו, אתה גאון. אוקיי, אז תור לא עושה. ונגמר תורי, אז לא רלוונטי. נגמר היתרון, אני... טוב. עמד. הם בורחים, הם מוקפים, so nice. ביי. Entangle these guys. אני לא רואה אותם. יש בועת חושך באמצע. אתה יכול להתחיל את הריבוע
את הריבוע פה, ואז יהיה כזה ככה. אז הם לא יראו כלום, וגם יהיו כשאומרים. אתה מגיוני כי אתה יודע שדארקנס זה רדיוס 15, אתה יודע שמההתחלה זה יתפוס את מי ששם? כן. יאללה. כולם צריכים להציל סטרנג סייבינג תרו, or they are immediately restrained. אוקיי, תפוס את כולם, תן לי סייבס, סטרנגס. אני אוהב שג'ני אחרי זנתר, אז כל פעם הוא דופק את כל הלחשים של לוסה מיד אחרי, ואז ג'ני באה ומטילה כאוס להצדקה עוד פעם. כן, זה נפלא. וכאן תפוצץ את היועל. העליון לא רסטרינג. נו, מישהו לא רסטרינג, שיבוא לתקוף את קובי, בהצלחה לו. זנתר. רגע, שנייה. אז לא סבא, הולכת קצת אחורה. ו... לא, לפני שהוא הולכת אחורה... קובי! You are the champion! אני לא זוכר איך השיר הולך כי אני... You are the champion! לא, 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 גם, זנתר כרגע רואה שתי מטרות. הוא לא רואה דרך הדארקנס? הוא רואה דרך הדארקנס? לא, הוא פשוט מכוון, מסתכל ומבטל את הדארקנס. לא, אבל אם... אבל כתוב בביו... אבל אז הוא לא יכול לכוון עליהם. כן, בדיוק. אני לא חושב שהוא רואה דרך הדארקנס. נופ. אני לא יודע. זה היה בליינד סייט או סנסטרם או טרו סייט. שזה מצחיק שלביולדר לא יהיה טרו סייט עם כל העיניים, אבל לא רואה. הוא יוצא... אני בוחר את זה בתור אינספיריישן. הוא מרחף לו לפה. קיבלת אינספיריישן, לא, על אינספיריישן. ואז הוא מכוון על רומש, כי זו המטרה היחידה שהוא יכול לראות. לא, אבל זה אז מהר בשביל ביולדר. אבל אני מתחבא מאחורי כל המטרות האנושיות שלי. יופי. לא, סליחה, הוא לא יכול לעשות ככה, יש לו רק 30 פיט. בדיוק. הוא עדיין רואה אותו. לא, אני חושב שהוא לא. הוא לא? זה דרך הדארקנס. צודק. אז הוא פשוט צועק על כל העבדים שלו, קדימה! זה כאילו, פשוט ככה, ופחות אף אחד לא מבין אותו, כי העבדה שלו לא פה. אתה מבין, כולל העבדים שלו, לא מבינים את זה. אף אחד פה לא מדבר דיפ ספיץ'. נכון. ג'ני. ג'ני תתקדם לאחד, שתיים, לראות? כן, אני רואה. זה פה. אין, אני קאס. סיג'שטיין! הזנתן! יש לה דבל סייט? כן. אוקיי. וואו. דו סג'שטיין. זה הסתיים נהדר. מה היא מציעה? מה היא מציעה? מה היא מבקשת? דפנד מי. זה נראה סביר? תגן עליי מהמיניאן שלך. אני יכול להשתמש כמשפט שלו. מה הדי-סי? אני רק רוצה להדגיש שאנחנו לא יודעים שזה זנתר. מבחינתנו זה אחד הביהולדרים של זנתר. 15 ויזדם. זה הזמן להפעדים שגם אתה תגלגל לרן, לא רק אנחנו. אוקיי, you cast suggestion. אני יכול לעשות טווין? אני מניח... suggestion אתה יכול. אני מניח שכן? אז אני את הבחור שמשוחרר... תטיל עליו פעמיים! הוא לא יכול על אותה מטרה. אוקיי, אז על הבחור שמשוחרר בתוך הדארקנס ואינטנגלמנט, אני אומר לתקוף את הבחור מתחתה. גם, לא, זה אותו פקודה. You can't see it. You can see it. Devil's Sight. Okay, you can see it. Okay. גם זה וגם זה, DC Wisdom על לתקוף את המיניאנס. להגן עליך מהמיניאנס. להגן עליי מהמיניאנס. כמה אמרת על DC? 15. אז הוא בדיוק הצליח. והגמד? זה היה הבנדט. בשביל זה אני דרגתי בסוד. אוקיי.
אוקיי. לא נדע מה קורה. זה אקשן, בונוס אקשן. I don't have any bonus action. איזה קלאס שבור זה שאין לו בונוס אקשן. איזה מסכן שזה כזה שבור. לא אומר שאתה יכול לרפא עם בונוס אקשן? לחש על שתי מטרות. נכון, אני יכול לרפא עם בונוס אקשן. רגע, אבל אני לא רואה אותו בכלל. אתה רואה? נכון, אתה לא רואה את רוב השפצוע. אני לא רואה, אני רואה חלק מקובי. כמה חיים חסר לו. אתה יכול קצת להתקדם ולראות. לא, אז אני אעבור את הקו על חזות שלי. מה? יש לי קו שאני לא חודר את הדלת. אני מתקדם, עד הדלת וחוזר אחורה. אוקיי, אז בגברז ימשיכו למנף את רומש. עכשיו הם בחיסרון. מה, הם לא עוברים לקובי? לא, יש להם מטרה מאוד נחמדה שם. תן לי מורנינג סטאר מכולם. לא, זה לא. עדיין הוויזדום סייב. שתי, אוווה. עד 19 פוגע, נכון? לא, אמרנו 15 מחטיא, 10, 15, 14, 10, 12. Nothing. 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 אתם רואים אירועים משהו כזה ככה, באמצע שכולם מנסים לתקוף אותו וזה, רואים משהו ככה עם הגלייב. הלכה. תסתלק, יצור חתיכת יצור מתואב. מתוך החשיכה אתם שומעים כל מיני טענות של למה באת, אתה כולך חשוך וכזה, כל מיני נפילות. ארבעה אנשים שלך פוף נופלים על הרצפה והוא מנסה פשוט לצאת החוצה, רואה שיש פה קובולד ומרביס לו כמו דילו. אני רק שואל, מה קורה עם כל השאר שנמצאים פה? נמצאים איפה? פה. מיד. אוקיי. אני עושה לו כמו דילו? רגע, רגע. אני לא אגל בעיקרון. דילה, אתה קובלד כמו של לטעות שיש שם מצנפת כזה? כן, כן, הוא לא אגל. אז עוד אחד בא לסמטר אותך? וזה מגיע עם קרוסבואו. 18? גם הוא יבוא לפה. זה כבר יהיה עם קצת קאבר אני חושב, אז בכלל לא. הוא ינסה לראות מפה. במה הם יורים? 20. רגע, גם ממנו יש לי קאבר? לא, הוא יורק קצת הצידה. אז ה-20 פוגע, אני מוריד 3 ועכשיו אין לי את הקלוק. אך! והוא גם ינסה לבוא לפה ולראות בך. 19. לא. רומש. טוב, אני רואה את כל הדבר הזה. למען האמת, להגיד לכם את האמת, אני ציפיתי איזה שני פיירבול שיורידו את רובם. כן, אה? כן, אבל לאף אחד אין פיירבול. אני מטיל פיירבול, רנדומלי. שאלה, האם תוך כדי שאני זז אני יכול להעלות את קובי עליי ולהמשיך בתזוזה? זה יעלה חצי מהתנועה של אחד מכם. אם זה יהיה של קובי זה יהיה גם בריאקשן. כן, לא, קובי יגיד לא. קובי יגיד לא? לא. אוקיי, אנחנו מתחילים להיות מוקפים, בסדר. אתם מתוקפים לפני שאתם רואים. תתחילו לחזור. אני רוצה, אבל לא רוצה. תחזור אתה. כן, תשאיר את קובי ולא. מה שאומרים, משאירים חברים בשדה הקרב למוץ, תמיד. קיצר, קובי, אני שואל אותך... רן. בוא נחזור. אוקיי. בסדר גמור. שמור על עצמך, ואני... עושה דיסינגייג'? לא, לא דיסינגייג', אני פשוט משתמש במובמנט וב... הם יכולים לקבל את הקפטונטי עליי ואני משתמש בכל המובמנט שלי ו... למה אתה לא סופר על אכסונים? מה? למה אתה לא סופר על אכסונים? הם לא נספרים. הוא פשוט עושה ככה. אפשר לעשות ככה? לא, אבל ככה הוא מקבל גם את הקפטונטי מזה. אוקיי, אז ככה, ככה וככה. ככה, ככה, ככה. תסתכל בשביל, לא אכסון, זה לא... בוא נראה.
כן. זה יוצא ככה וככה וככה, אבל עדיין, זה... כן, ועדיין אני אעשה עוד ככה. בוא נראה שכאן זה יגיע ל-50 כשאני אהיה כאן. בוא נראה, תחתם. מה המובמנט שלך? 40. שלי זה 40. טוב, בסדר. זה יהיה כבר לכאן, לכאן, לכאן ו... כן, והם יכולים לקחת ריאקשן בשביל לתקוח אותם אם הם רוצים בחיסרון. תזוז כדי שיהיה לי קל יותר לבחור אותם, וכל המורנינג סטאר שבעולם. איי איי איי. 19 פוגע? 19 פוגע, אוי לא. אז הוא מוריד לך את הקלוק, אז זה 19... 13, 17, 17, 9, 17 ו-22. ה-22 והראשון פוגעים. אז יחד 18 פירסינג. אאוץ'. טוב, אני עדיין חי. ודמדו. רגע, זה היה מובמנט, אקשן, בונוס. זה היה מובמנט מאקשן. כן, אין לי כאן איזה משהו בו, זה הכל. אוקיי. Do your thing. What is the thing that you do? The thing is, we are more powerful when we compound our abilities. Okay? יש לי שאלה, okay? אם אני עכשיו עושה plant growth, הצמחים שנמצאים פה הם גדלים למלא את מלוא השטח? לא, הם פשוט הופכים להיות צפוחים יותר. זה רק האזור שיש פה צמחים, רק זה אמור להיות מושפע. השאלה, רגע, אם אני מבטל את הצמחים נפטרים שם, נכון? מה? אם אני מבטל את הריכוז, הם פשוט מפסיקים להחזיק את הייצור. זהו, ברגע שאתה מבטל את הריכוז זה כבר לא אינטנגל, אבל אני אגיד שאם אתה עושה על זה plant growth קודם, אז יש שם צמחים. אבל אם הוא לא עושה את זה, אם הוא כאילו מבטל את הריכוז, עדיין יש שם צמחים? לא. כן. אז הצמחים של הפלנט גרוף נעלבים ברגע ש... לא סתם מאבד את ריכוז? הצמחים של הפלנט גרוף, לא האינטנגל, כי הפלנט גרוף זה אינסטנסטניוס אפקט. כן. זו השאלה, אירן. זהו, בלל שפלנט גרוף זה אינסטנסטניוס אפקט, אני אגיד שברגע שאתה מטיל פלנט גרוף, יש שם צמחים. ואם לא עושה מאבדת לי ריכוז, הצמחים של הפלנט גרוף נשארים. כן. אמרתי, אם פלנט גרוף מוטל אחרי האינטנגל ולא לפני שהוא יורד. כן. סבבה. זו השאלה. דמדו צועק את הדבר הבא. אוקיי? הוא אומר, לא עושה. תקרבי את ה... הוא לא צועק. לא עושה לידו. הוא לא צריך שכולם ישמעו. פשוט אומר את זה ברוגע ללא עושה. לא עושה. תקרבי את הצמחים שלך לדלת. בבקשה. איך היא אמורה לעשות את זה? אינטנגלמנט לא זז. זהו, אינטנגל לא זז. אם יש לך יותר מלחש אחד, היא יכולה לעשות עכשיו פלנט גרוף, אחרי זה יכולה להתאים עוד אינטנגלמנט ואז עוד פלנט גרוף. אוקיי. לא עושה. האם יש לך עוד קסם? אני לא שמעתי. זה לא דורש ממני... קונצנטריישן? כן, זה קונצנטריישן, אבל זה מהגיטרה. או, אז תשימי לנו plant growth יותר קרוב, כאילו שחוסם את הדרך אלינו, ועל זה אני אעשה את העת שלי. ולצורך העניין, דמדו will hold his action to cast plant growth אחרי שיהיה entangle על הרצפה. בזמן הזה טניה תסתכל אחורה ותסמן לדמדו מין כזה סוף סוף אתה מתחיל לחשוב דם דם והיא תעשה יריעה עליו. אוקיי. אקסטרז ספרייט. Where is האם זה ביתרון? למה? קובי? נגמר. הוא מביא לעצמו יתרון כשעובדים לידו. כן, לא להפך. זה נורמל. זה היה רק לתור אחד האפקט. 10. לא, זה ממשיך הלאה.
אז טניה אומרת, this stupid body. והיא תתרחק אחורה. זהו, that was my turn. קובי. אוקיי, קובי, אני רק כותב את זה. אה, כן, והוא צועק, קובי, get over here now. רק רגע, והוא רץ לפה. אתה מוזמן להעביר לו את השאלות של טאק אוף אופורטיוניטיז, ערד. אוקיי. והוא השתבש במשהו נחמד, על מר ביולדם. לא, לא. סג'סטיין מתבשל בקומבט. זה לא מתקפה. אוקיי. אני חושב שאף אחד מהם פוגע. כן, זה זורק את זה, הוא זורק את זה פשוט קדימה. כדי לתקוע אותו. אוקיי. סבבה? פוף, וכזה סטיקי סאבסטנס. אה, זה בהתחלה? כן, הוא צריך... אה, אוקיי. חשבתי שזה בתורו. דקסטריטי. בתורו יכול לנסות להשתחרר עם DC 20 אתלטיקס. זאת אומרת פוף, וכל אחד פשוט עוטף אותו בסטיקי סאבסטנס. סבבה, ועכשיו הוא עושה אקשן סאץ', כי זה לוקח את האקשן וזריק את הדברים האלה. והוא זורק עליו את... סמוק, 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 איפה אתה? למה אני עכשיו מאבד את זה? זה. אוקיי. One round after, it means a cloud of smoke. אוקיי. זאת אומרת, בתוך הבא. כן, והוא... בשביל להיות בטוח ממר זנתן, למרות שזה אומר שהאחרים יתקפו אותו רגיל, הוא נכנס בחמש פיתה האחרונות שלו לכאן. האחרים יתקפו אותו רגיל? לא, כי בסמוק אקשן בדיסאדוונטג' והאדוונטג' מתבטל, אז הקלוק לא יהיה רלוונטי. אה, כן, אוקיי. לא עושה. לא עושה. לא עושה את הטיל. תגיד מן. אז איתך מזיזה את זה לפה? אז אני הבנתי שהיא מטילה את זה שוב. כן, אז אני פשוט מזיז את הריבוע. לא, הריבוע הקודם עדיין קיים. אבל זה קונסנטריישן. ריכוז. ריכוז. אבל יש להטיל את זה דרך ה... עדיין קונסנטריישן. זה עדיין ריכוז. רק חפצים מסוימים אומרים שזה הקפץ ולא אתה. אוקיי. אחרי שהיא מטילה את זה, דמדמדו יטיל את הפלנט גורת שלו על כל האזור שיש עליו צמחים. אוקיי. אז כל זה עכשיו very very difficult terrain. Yes. אוקיי. בתורו... מישהו בכלל רואה זה? אף אחד לא רואה זה. אני עלול להתנתק בדקה הקרובה, בדקות הקרובות, אני אתחבר עוד רגע. נראה לי שזה פשוט גם מקום טוב לסיים. פשוט נעצור פה. תום שני, נסיים סבב. כן, נסיים סבב, אבל בסוף, בתור של זנתר, פשוט רואים אותו כזה, הוא כולו עטוף ככה במשהו שנראה כמו הקורים של ספיידרמן כאילו מתפוצצו בלי שליטה, ואז הוא פשוט כזה, אתם רואים את אחד הטבעות שלו פשוט זורח קצת, והוא פשוט כזה פלומפ יוצא מזה והולך לפה. אוקיי, לא, סבבה, אז לפה רגע, הוא ג'ני ו... הוא פשוט שוב ככה מסתובב לכיוון הכניסה, פותח את העין שלו, החשיכה מתבטלת. אבל הצמחים נשארים, וזה קצת מתסכל. אני מבין שהסיג'סטיין בעבר. לא. והוא פשוט ככה, הוא גם, רואים אותו ככה מגרבל משהו בשפה לא מוכרת, אנחנו רואים ככה כתוביות במין טקסט חייזרי שככה לפחות לאנגלית או עברית, שזה כזה
תעצרו אותם טיפשים, וזהו. ג'ני תזוז לפה, עוד אחד, אני רואה את כל אלה, תצביע על אחד הבאגבאים ותטיל אינטנגלמנט, אפילו שאין לה, ובוא נראה מה יוצא. מה? שוב? היא מנסה להטיל אינטנגלמנט, אבל שיטה זה לא אינטנגלמנט. 93. מה זה 93? אני שמת. אתה מעבר את כל החברים. Best of course, my thing like. Extends from you in a 30 feet radius. כל מי ש-30 feet, constitution save or blinded. גם אתה יואל, זה גם עליה. כן, you and each creature. שזה בדיוק שיתקוס תפוס כל החברים שלך, לא אף אחד אחר. אבל אני באדוונטג' כי... אבל לא משנה. זה קריטי. יאללה. מזכיר שלקובי ו... רומש יש... אני... רומש כבר עבר. קובי יחוס את פח. איפה? מה? אני לא מצליח להטיל את הקונסייב שלה. כן, גם אני כאילו... אוקיי, לוסה הגיע, הצליחה. היא ספרה שלך עיוורת. You stupid! No, failing bad! מה קורה פה? רגע, רגע, אוקיי. אני אחזור למקום שלי. אני אגיד שאני שלא מדממת. ואני אטיל 4d6 על המינוטאור. כן, צריך עוד את ה... גם האנשוף, אוקיי, דנדו הצליח, אבל האנשוף גם צריך להטיל הצלה. שחר, Surge of Healing, 13 hit points. תחזיר 13 hit points. Thank you very much. ואנשוף. אנחנו עוצרים פה? כן, נראה לי שנעצור פה. וכנראה בעוד אינטרנט לטפל, וגם לאנשים אחרים שבעוד אינטרנט לטפל. הקרב הזה הולך ממש טוב. ממש. הג'יינט בור עיוור. והיינשוף מה... והיינשוף, כן. אתם דילר מרחוק שלנו? פשוט לא בא. לא נורא. טוב, אני מתנתק, אני אתחבר עוד מעט לשיחה זה. יינשוף עיוור. אוקיי. יש את האזור של הסמוג שאמור להיות. סבבה. אני רק אאשר את זה קצת. בהנחה שזרקת את זה ישירות על זנתר. אוקיי. אוקיי. אם לא היה לו את הטבעת זה היה רעיון נפלא. למה לפני ציפיתי ליותר ארי אפקס על ההתחלה, ולא להצטערות אקראית. אני לא ציפיתי להיות על הגב של רומא שלה. למישהו יש בכלל קסמים של נזק ארי אפקס, טייל פיירבול? לא באמת צריכים את זה. לדמדו יש שאטר, למרות שאני לא בטוח אם כבר יש לו את הספייר סלוטס. לג'ני יש... לא, סליחה, לג'ני... יש אינלארג' רידוס, שזה נחמד. And that's it. לא, שום אריה אפקטס? No aerial effect, what's a matter? אריה אפקט היחיד שיש לי? היפנוטיק פאטרן. היפנוטיק פאטרן זה מצוין! כן, הוא היה עובד אחלה, למה לא עשית אותו? כן, כל הזמן אתם רואים לי, תזיז את האינטנגלת, זה קטנגלת. מיליונים תוקפים אותי, אין לי מושג איך אני עדיין חי, רק שתדע לך, אין לי מושג איך אני עדיין חי. אני יודע איך אתה חי. גם מסתכלים על הגיטרה, Invisibility זה נהדר, Levitate זה נהדר, Fly על הקנטאור שיכול פשוט לטוס מכל מקום זה נהדר. אמרו שפלי פחות היום עוזר לי כאן. לי יש חומש מנות של דראו פויזן שאני הולך לנסות לראות בדבר הזה אולי להירדם?
אין לי מושג למה אתה לא הסכמת אבל לבוא איתי, הדמות שלך הולכת למות, היא היחידה שם עם כל האויבים, כאילו אין לי מושג איך אתה... בסדר, אני אטיל על הפליי והוא פעם לבוא אליה. חבר'ה, כל זה אחרי ניתוק שידור.